ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח, והשם עלינו ברחמיו ירוויח. הערב הזה יהיה להצלחה ופרנסה לישראל בן רוזה ועופר בן ליליה, ויזכו לבנות בית בישראל. רפואה שלמה לרזה בת רחמה, שלמה בן מרים, ליליה בת קלרה, ליליה בת מנוחה, שמעיה בן חיה, משה בן חנה, לוי בן ויקטוריה, אדל חיה בת אדווה, רפואה שלמה. והערב יהיה גם להילו נשמת תורה יקרים, אבי מורי יחיא זכריה בן עווד, אמי הורתי רומיה בן דרומיה, והרב חיים יעקבי בן חממה, מנוחתם עדן. בפרשה הקרובה אנחנו רואים עד כמה בן אדם יכול להתעקש מלהכיר את האמת. ביומר אדוני אל משה בו אל פרעה, כי אני הכבדתי את ליבו. אמרו חכמים במדרש, הפסוק אומר, כובד אבן ונטל החול וכעס אביל כבד משניהם. שלמה המלך אומר, עבד כבדה מאוד והנטל של החול כבד מאוד, אבל הכעס של האוויל הוא כבד משניהם. האוויל כועס על הרבה דברים, ובפרט על דברים שהוא לא מבין או לא רוצה להבין. איש משכיל מבין בעצמו שכל הדברים פשוטים בתכלית, ואין בבריאה שום כבדות, הכל ברור ופשוט. אמרו חכמים זיכרונם לברכה בגמרא בקידוש פ"ב, מימי לא ראיתי ארי סבל ושועל חנווני. כל הבריות על מתכונתם נבראו בלי שום קושי וכבדות, בכל עניינם ומציאותם הכל תפור עליהם במידתם, בלי ללמוד, בלי להבין, בלי להתכונן, הכל מסודר להם בטבע ישר. אז מאין זה שהאדם כל כך טועה בחיים? אין להם שאלות, אין להם קושיות, אף אחד לא אומר למה הוא אריה ולמה היא ג'ירפה ולמה הוא ככה ולמה הוא זה. שום בעיות, כל אחד יודע מה תפקידו בבריאה, ממה הוא צריך להיזהר, איפה הוא משיג את מאכלו, הכל מתוכנן, מסודר להפליא, לא צריך ביגוד, העור שלו מתאים לכל מצב בעונות השנה, הוא לא צריך מגורים, יש לו את הכל בטבע, לא צריך ללמד אותו מה לאכול וממה להיזהר, הכל הוא יודע. לא לוקחים אותו לגן ילדים, לא בית ספר, הכל הוא יודע. שור בן יומו קרוי שור. בקיצור, כל הבריאה נתפרה בדיוק כמו שהיא צריכה להיות, בלי שום שאלה וקושיה. רק אצלנו יש שאלות וקושיות ותמיהות, רק אצלנו זה לא הולך חלק, רק אצלנו לא מבינים כלום למה זה ולמה זה. איך זה יכול להיות שהאדם המשכיל יותר מכל הבריאה כולה לא מבין את מצבו ועל מה נברא ומה הוא צריך לעשות ומה תפקידו ומה תכליתו ומה זה העולם הפרוביזורי הזה, מה זה המעבר הזה מכאן ולאן, מה הולך פה? הכל לפניו סתום ואין לו ידיעה מעצמו ומחייו. כמעט ואין לו מבוא להבין מה השם שואל מעימו ומה תכלית חייו.
יסוד הדברים, אמר שוב שלמה המלך עליו השלום בקהלת זן, ראה זה מצאתי אשר עשה האלוהים את האדם ישר, והמה ביקשו חשבונות רבים. האלוקים ברא את האדם ישר, ישר פירושו של דבר, רואה הכל בבהירות, מבין הכל, אין לו שום עקימות, שום פטלטלות, הכל מסודר, ברור וישר. אבל המה ביקשו חשבונות רבים. אדם הראשון נברא ישר, אבל המה, מי זה המה? כשנצטרפה אליו חווה, הם כבר נהיו המה, נהיו שניים. ואז התחיל הבלגן. הנחש פיתה אותה לאכול מעץ שאסור לאכול. כל העצים בגן, אלפים ורבבות, מותרים. מכל עץ הגן אכול תוכן. רק מעץ הדעת טוב ורע לא תוכן. ודווקא על זה מתלבש הנחש כמובן להחתיה. והנחש זה לא הנחש בעצמו, אלא סיטרא אחרא שהתלבש עליו. וכך הוא מפתה אותה שאין בזה שום חשש ולא מתים. והוא אומר לה, תגעי ותראי שלא תמותי. ואז תטעמי ותראי שאין בעיה. וכך הוא גורם מיתה לעולם, ומאז אנחנו מתים. אז התחילו לחפש חשבונות, האם זה מה שאמר השם, זה מה שהוא התכוון, מה הלך פה, מה לא הולך פה, שומעים עוד צד, לא שומעים לקדוש ברוך הוא, שומעים צד שלישי שמדבר בעדו, ואומר כנגדו, אם האדם היה נשאר ישר כמו שנברא, הוא שמע מהשם לא לאכול, והיה מציית לזה, היה מגיע לתיקון שלו השלם, בכל הבריאה הייתה מגיעה לתיקונה. הלא הוא נברא ישר בגן עדן. ישר. לא חסר לו כלום. מלאכי השרת צולים לו בשר ומשכין אותו יין. לא צריך שום מלאכה. הכל נפלא, גן עדן. אבל כשמתחילים לחפש חשבונות, אם אפשר לעשות יותר טוב, יותר טוב, לא פחות טוב, יותר טוב להיכנס למצב של ניסיון, פה מתחילה עקימות שנמשכת עד עכשיו. וזה הסוד של החטא, שהיה בו תאווה ורצון, שהם העכירו את הזכות של השכל של אדם הראשון. והוא כבר לא ישר פעולו. ואחרי שחטא האדם הראשון, הוא ישב בשק ותענית, בתשובה, 130 שנה. לא לבעל, הוא חי 930. 130 שנה ישב בתענית בשק. כדי לתקן את מה שהוא פגם, אבל זה לא עזר בשביל שאנחנו לא נמות. כי השם אמר לו ביום אכולך ממנו מות תמות. ומאז אנחנו מתים בגלל זה. מוות זה לא סוף, לא צריך לדאוג, זה רק מעבר מעולם זה לעולם הבא. עולם הבא, הכוונה עולם הנשמות, אחריו יש עולם ימות משיח. אחריו עולם תחיית המתים, ואחריו עולם הבא החמישי. אבל מכל מקום אנחנו צריכים להיפרד מהגופה, ולהפריד את הנשמה ממנה, כדי שיתוקנו על חטאם. הגוף יתפורר בעפר, וכל רושם החטאים שהיו בו יימוגו, הנשמה תעלה ותזדקך למעלה, טרם יכנסה לגן עדן, במקום הידוע והמפורסם. ואחרי שהנשמה תהיה מתוקנת להפליא, והגוף נתפורר מרישומי החטא שהיו בו, בתחיית המתים הזכאים
ייכנס, תיכנס הנשמה בתוך הגוף ההוא, ויעמדו בתחיית המתים במדרגת אדם הראשון לפני החטא בגן עדן. וזאת תהיה תקופה יותר טובה מגן עדן. באשר שם הם יהיו כבר עם כל הצדיקים שיזכו לקום בתחיית המתים. כל הפרשה של פרעה הרשע, ברוב הלימודים ממנה, הם כך. בהתחלה באו אליו משה ואהרון, ועשו לו את המופת הראשון, והפכו את המטה לנחש, וגם חרטומי מצרים עשו חן בלהטיהם. חרטומי מצרים היו מחשפים. ההבדל בין משה ואהרון, שהם עשו את זה בכוח אלוקי, ואילו הם עשו את זה בכישוף. כישוף זה דבר שלא מחזיק. איך אומרים, לא מחזיק מים? שכישופים מתבטלים במים. מכל מקום, אז גם הם עשו נחשים. במנחשים עשו מטות. אבל מטה משה ואהרון בלע את המטות שלהם. ואז אומר הספורנו שהם ראו שרק הקדוש ברוך הוא יכול לתת נשמה בדומם שיבלע את המטות. וגם לא ניכר הבליעה, לא נתעבה המטה של משה ואהרון. אז היה ברור לו לפרעה כבר מהמהלך הזה שיש פה כוח אלוקי שהוא לא כישופי. כשעבר על המופת הזה ולא התעורר בו אלא ויחזק לב פרעה, עכשיו נהיה לו כבר קושי לראות דברים נוספים. אחרי שהחלטת ללכת על מהלך של הכחשה, שלא מקבל, עזוב אותי, לא מאמין, כשאדם מתחיל ללכת במהלך הזה, הוא כבר לא יצא מזה עד שירגו לו את הבחורות. אז עכשיו ניתנו לו כבר מופתים יותר רציניים, כדי להכיר כי אני השם בקרב הארץ. אם אתה אמרת מי השם אשר אשמע בקולו, אתה לא מכיר אותו, אה? לא מכיר, אמרת מי זה? אוקיי, נעשה היכרות בעשרה מפגשים. דם, צפרדע, קינים, ערוב, נכיר אחד את השני לאט לאט. לא בוער, יש לנו שנה, קורס מקוצר, בסוף אתה תבין. ואז הוא מקבל מכת דם, ושם כבר בולט יותר ההשגחה האלוקית, כי במעשה של אהרון נאמר, והדגה אשר ביאור תמות, ובאש היאור. המצרים ידעו גם כן לעשות צפרדעים בכישוף. המצרים ידעו לעשות את הים גם לדם, אבל רק צבע, להחליף צבע. במכה של אהרון את היאור הוא הפך את היאור למהות של דם, לא מים צבועים בצבע דם, אלא כל כולו הפך להיות דם ממש, עד שהדגה לא יכלה לחיות ומתה. וכשמתים מיליארדים דגים, באש היאור,
אתם הרחתם פעם דג שרוח? בכלל לא נעים. זה אחד. מיליארדים לא נעים. עכשיו יש גם בעיה, אין מים לשתות. כי כל הימים והאגמים, הכל הפך להיות דם. אי אפשר לשתות. רק בני ישראל שותים מים. אם מצרי וישראלי שותים מכוס אחד בשני קשים, לישראלי עולה מים, למצרי דם. מחליפים את הקשים, מתפך. אם המצרי משלם כסף בשביל לשתות מים, שותה מים. בכסף כן. מאז למדו היהודים לקחת כסף. גם על מים. בקיצור, רואים שיש פה מכה שהם לא יכולים לעשות. זה לא כישוף. זה הפיכת המהות. זה שינוי הטבע. שינוי הטבע לחלוטין זה לא יכול לעשות שום בריאה. רק משברת הטבע. מי ששולט בטבע יכול לשנות את הטבע. אז אם כן, הוא ראה גם את זה, ובכל אופן הוא מחזק את ליבו, והכבדות של הלב שלו הולכת ומתגברת כמו כבד. נכון שכבד שמשלים יותר הוא נהיה יותר קשה? ככה כבד ליבו הפך להיות כמו כבד. לאט לאט התקשה ליבו של פרעו יותר לא לקבל את הדברים. ככה הוא יורד ומקבל מכה אחר מכה, עד שאנחנו רואים, ויולך השם את הים ברוח קדים עזה כל הלילה. הרמב"ן אומר שהרצון של הקדוש ברוך הוא היה לבקוע את הים ברוח קדים, שהיא מייבשת, רוח מזרחית מייבשת, שיחשוב פרעו שהרוח היא ייבשה את הים והפכה אותו לחרבה. אבל מה לעשות שגם הים נגזר ל-12 גזרים, לגוזר ים סוף לגזרים, בדיוק לפי שבטי ישראל, שכל שבט יוכל ללכת לבד. זה כל בן אדם צריך להיבהל ולהבין שזה רוח לא יכולה להחליט כמה שבטים יש ולחלק להם בדיוק את הים לגזרים. זה ברור. אז גם אם תגיד שהים מייבש, מתייבש על ידי הרוח, פה היית צריך לפחד להיכנס לים. כי מה? אתה רואה שזה נעשה לכבודם של ישראל. כשהם רואים את ישראל עוברים ביבשה בתוך הים, איך מילא אותם ליבם לרדוף אחריהם בתוך זה כדי להרע להם? והרי אין בכל המופתים כפלא הזה, וזה באמת שגעון גדול, כמו שאומר הרמב"ן, שהמצרים השתגעו על כל הראש. ומה הדבר הפלא היותר גדול? אמר אויב ארדוף אשיג, והוא בטוח גם שהוא ישיג, והוא יחלק שלל, בטוח. וזאת הנקודה הכי עילאית בשירה, שירת הים. חכמים זיכרונם לברכה אמרו במנחות כפתת, מפני מה נברא העולם הזה בהי? מפני שדומה לאקסדרה, שכל הרוצה לצאת יצא.
רשי אומר, כל הרוצה לצאת ממנה לתרבות רעה יצא. כתוב שהעולם נברא באות ה, כשהקדוש ברוך הוא אמר ה, נברא העולם, שזה ההגה הכי קל לבטא. ה, א, ב, ג, ד, צריך תאמץ משהו. ה, לא צריך תאמץ. והקדוש ברוך הוא ברא את העולם באות ה. למי שלא יודע, יש ספר יצירה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בצירופי אותיות. לכן הבקיאים בספר יצירה יכולים לברוא ברואים, כמו שהמהר"ל מפראג ברא גולם, או כמו שהגאון מווילנה אמר שבגיל 12 הוא כבר רצה לברוא גולם אבל בסוף הוא חזר בו, או מי שיודע קבלה מעשית יודע שאפשר לעשות שינויים בטבע על פי צירופי אותיות. אז הקדוש ברוך הוא ברא את העולם באות ה. ואיך נראית האות ה? למטה היא פתוחה כמו אקסדרה, ויש לה רגל תלויה, ויש רמח קטן למעלה. אז נשאלת השאלה, הגמרא שואלת, למה נברא העולם באות ה? מפני שהוא דומה לאקסדרה, שכל הרוצה לצאת יכול לצאת. מה זה לצאת? לאן לצאת? לתרבות רעה. יש הקדוש ברוך הוא בעולם ואין זולתו ואין בלתו, והוא המקיים את כל העולמות כולם, ואומרים שאדם יכול לצאת מעולמו. מה זה לצאת מעולמו? זה לצאת לתרבות רעה. מה שייך לומר שהוא יצא מהקדוש ברוך הוא? לאן יצא? אלא הקדוש ברוך הוא נתן אפשרות לאדם למרוד בו. יכול לצאת ולהכחיש ולהגיד מה שהוא רוצה. הנה היום החליטו שאפשר לתת הפלות עכשיו בחינם, העיקר שלא יהיו ילדים. יש יותר מדי פה. 8 מיליון הם הפלסטינים, זה מוגזם לארץ הצבי. אז עד גיל 33 כל בחורה שסתתה, או כל אישה שבגדה, או כל אישה שרצתה להפיל, ממומנת על ידי המדינה. ממש גזירת פרעה. כל הבן הילוד היאורה תשליחו, לא בנים גם בנות, על חשבון המדינה, בסבבה ובשושו, והבעל לא ידע וההורים לא ידעו והכל בסדר, תחתאו, תעשו מה שאתם רוצים וכו'. ומרץ מציעים היום הצעה שאפשר יהיה לשנות משפחות, מי שרוצה להיות לוי יהיה לוי, מי שרוצה להיות כהן יהיה כהן. כל מי שרוצה עכשיו להיות משפחת כהן, הם מציעים יוכל לערבב את כולם. יש פה שיטה להמיר את הדת, להעביר על הדת, לחסל את עם ישראל. תרופות להומואים היום אישרו, לחולי סוכרת לא. חד מיניים יקבלו תקצוב. אנשים מפגרים, מדינה של פיגור. זאת אומרת, הופכים את זה לאידיאל, להיות עקום, לא ישר, להיות לא טבעי, לא בריא, לא נורמלי. קוראים לזה שזה הישרות וזה הנכון וזה הגון וזה הנאורות וכולי. והטיפשים לא מבינים שהם בעצם מכחידים את עצמם. כי זכר עם זכר לא מוליד, ונקבה עם נקבה לא מולידה. אז הם יגמרו עוד דור שתיים. איזה טמבלים.
לא יאומן כי יסופר. וזה במדינת היהודים. שמעתם? בשביל זה עלינו ובאנו לארץ הקודש, בשביל להיות מהגרועים שבאומות. לא יאומן כי יסופר. והכל עובר חופשי. ואנשים עם כיפות יוצאים נגד לומדי התורה ועוזרים לכל זב חותם. לא יאומן כי יסופר. איי, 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 איי. זה הדור האחרון אבל, תרגעו. אלה שיזכו וישארו נורמליים, אלה שירצו להתחבר לישרות של אדם הראשון לפני החטא, אלה יזכו לראות בגאולתם של ישראל. אבל אלה שלא יזכו וינהו אחרי השקר, שהיום הוא שולט ביד רמה, יובדו מן הקהל. כמו שאומר דניאל, רבים יתבררו ויתלבנו ויצורפו לעת קץ. והמשכילים יבינו, ויהיו כמה משכילים שיהיה להם שכל בראש ובקודקוד, ויבינו להבדיל בין החושך לבין האור, בין האמת לשקר. נשאלת השאלה במנחות, למה הרגל שלה תלויה? ויש שם רק כניסה קטנה. משום שאם ירצה לחזור בתשובה, זה שיצא לתרבות רעה, יוכל להיכנס דרך החור הקטן. נו, ולמה לא יחזור באותו מקום שיצא ממנו? אם הוא יצא מהכסדרה למטה, מהפתח הרחב של ההיא למטה, למה שלא יחזור משם? לא תסתייע לו הדבר, לא יסתייע לו. הקדוש ברוך הוא לא יעזור לו עד כדי כך. לא. הבא לתאר, הוא צריך סיוע מפני יצר הרע שכבר חנה אצלו כבוד. אבל עושים לו רק סיוע בפתח הצר. כי עיקר הדבר זה צריך להיות הרצון שלו וחזק, ואחרי שיראו אותו מטפס למעלה ורוצה להיכנס, אז הוא יקבל סיוע. כמו שאמרו חכמים, הבא לתהר מסייעין לו, הבא לתמה פותחין לו, באקסדרה, גלישה. זה סוד הדבר, כל הרוצה לצאת יוצא. בהתחלה זה קל, בהתחלה קל להחזיק מעמד. ואם הוא רוצה, עומד בקל על מקומו ומצבו. אדם חזר בתשובה, קל לו להחזיק מעמד. אבל אם הוא מתחיל לצאת מסיבת מה, ומתחיל לדרדר במשהו לאט לאט, סופו שהוא יגלוש למטה למטה עד תהום הנשייה. כי לעצור בירידה קשה. להחזיק למעלה בעלייה לא קל, אבל יותר קל מאשר לבלום בירידה. אז חכמים גילו לנו, שאם יוצא פעם מעולמו, כבר לא תסתייע מילתה. עכשיו הכל ילך בכבדות, והוא יצטרך סיוע ודאי, אבל בדרך הראשונה כבר לא ימצא את זה. זה כבר לא יהיה כמו בהתחלה. עכשיו הכל פתוח לרוחות מנשבות, והכל צריך להיות בדרך של פלפולים וחשבונות הפוכים, כדי להגיע לנקודה הראשונה שהיה בה. עד שאם יצליח להגיע למצב הראשון, וזה כבר לא פשוט. זה מה שאמר המדרש, אמר רבי יוחנן, מזה שכתוב שהקדוש ברוך הוא הכביד את ליבו של פרעה, יש פתחון פה למינים, לכופרים לומר, שלא נתנה לו אפשרות לשוב בתשובה.
שנאמר כי אני הכבדתי את ליבו. אז אומר לו ריש לקיש, יסתם פיהם של המינים, אם ללצים הוא יליץ, מי התחיל עם הכל? הוא התחיל והקדוש ברוך הוא זרם איתו, כמו שאומרים. הקדוש ברוך הוא מטרה באדם פעם ראשונה, שנייה, שלישית. אם אינו חוזר בו, נועל ליבו מן התשובה כדי לפרוע ממנו מה שחטא. זה סוד הדבר שבהרנו. כשבאו משה ואהרון אל פרעה ועשו לפניו את המופת הראשון, היה לו קל מאוד להכיר ולהבחין שזה מעשה השם לעומת מעשה כשפים. מאחר והוא היה השם שלא שט ליבו ולא העיר רוחו, הבא לטמא, פותחין לו. ואם הוא רוצה להיות לעץ, אז הקדוש ברוך הוא לא מפריע לו. בדרך שאדם רוצה ללך, בא מוליכין אותו. הוא אשם וישא ויאכל את פירותיו. הוא בעצמו הפך דברים קלים לחמורים. הוא הפך דברים פשוטים לכבדים. הוא הפך הכל לחשבונות ופלפולים. כאן כבר ודאי יסתם פיהם של המינים, כי הדברים בעצמם פשוטים בתכלית, אלא הוא גרם לעצמו. הוא סיבך הכל בחשבונות רבים. הוא בעצמו המשיך את עורת ליבו וטמטומו, והבא לטמא, פותחין לו, מניחים אותו לדרכו עד שישתגע, וירדוף יבוא בעצמו בתוך הים כדי למות שם. אז את אומרת, אנשים חושבים שהפשע משתלם. רואים שאפילו פה, בעולמנו זה, בדרך כלל הפשע לא משתלם. אין אנשים שמצליחים לאורך זמן לעמוד בזה. או שהמשטרה תופסת, או שעבריינים אחרים מחסלים אותם. הם לא יספיקו הרבה להנות מהדרך שהם הולכים בה. וזה כשנמצאים בתוך בני אדם. ואפשר לברוח מהמשטרה לתקופת מה? אולי אפילו ל-20 שנה. אפשר אולי שלא יתגלה. אפשר, יש דברים כאלה. אבל מהקדוש ברוך הוא אי אפשר לברוח, אתה מגיע אליו. ועד שתגיע אליו, הוא יכול לקרוא לך מהר. אז עם מי אתה מתעסק? אם התעסקת עם אנשים, זה לא משתלם. ואם עם הקדוש ברוך הוא, על אחת כמה וכמה. אם פרעה ששלט בכל העולם כולו, היה שליט בעולם, ושולחים לו שני אנשים, מתוך העבדים שלו, שבאים אליו יום אחד ואומרים לו, שלח את עמי ויעבדוני, אמר לנו הקדוש ברוך הוא. יש לו סיבה להאמין להם, יש לו סיבה לשלח מיליונים של עבדים חופשי. אבל היה לו משתלם לראות את האותות והמופתים ולהבין בהתחלה. נכון. ההפסד יהיה עצום, אתה תפסיד עם שלם של עבדים, לא סתם עבדים, שיודעים לבנות את פתאום ברעמסס, שיודעים לעשות פירמידות, שהם חכמים, שהכלכלה העולמית הייתה תלויה בהם. אתה צודק, לא משתלם, אבל גם לא משתלם שאתה תמות ותמית איתך את כל העם שלך והם ישוחררו בסוף. אז תבדוק מה מדברים איתך, אפילו שזה לא נוח ולא מתאים. אתה רואה שיש פה הבדל בין הכישופים למעשה אמת, והם נותנים לך דוגמיות, ואתה לא רוצה. הם היו יכולים להרוג אותו אם הם רוצים, הם היו יכולים לעשות לו צרות, הם יכולים להרוג לו את הבכורות על הפתיחה, למה צריך לחכות 10 מכות? אלא הוא ביקש סדרת חינוך, אז הוא קיבל. והקדוש ברוך הוא אמר מראש שהוא יתעלל בו.
למה תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים? שיהיה לכם אגדה של פסח. מאיפה יהיה לכם אגדה של פסח? מזה שאני אעשה סדרת חינוך לפרעו. נו, היה משתלם לו? לא היה משתלם לו. אתם רואים היום דברים מדהימים, שקבוצות אנשים קטנות מצליחות להטריד מעצמות. האיום של בן לאדן במשך 10 שנים הטריף את כל העולם, ייקר את כל המחירים, סיבך את כולם, בדיקות חוזרות ונשנות, כולם מעונים בגלל מג'נון אחד. יש לו ממשיכים וממשיכי ממשיכים. אתם רואים ברוסיה 2 פיגועים תוך יומיים, אנשים לא יוצאים בכלל לרחובות, 2 פיגועים. עוד מעט יש שם האולימפיאדה, והטרור הצ'צ'ני אמר במפורש, אנחנו לא ניתן לפוטין להנות. הולך תלחם עכשיו עם אלמנות מתאבדות שהרגו את בעליהן במלחמה, והקימו ארגון, האלמנות השחורות. שמות על עצמם פצצות ומתפוצצות בשביל להיפגש עם הבעל. איי איי איי, אני אומר לכם, המוסלמים הולכים שם ל-72 והם הולכות לבעלים וכולם עולים עם פיצוצים. נו, איך אפשר להתמודד עם זה? וכל יום אתה שומע, בעיראק התפוצצו ככה, שם המכונית תופת, שם ככה, שם... זה נהיה כבר, אתה מבין? כאילו מזג האוויר. זה חוץ מאיתני הטבע, זה חוץ ממה שהורגים אחד את השני, כל העמים. לא יאומן כי יסופר. היה סקר של ה-BBC עכשיו, והם קבעו, מי המדינה שמהווה את האיום הכי גדול לשלום העולמי? מי? לא. United States of America. זאת שכאילו שומרת על השלום. זאת שנשיאיה קיבלו נובל לשלום. סקר של ה-BBC, זו המדינה הראשונה שמהווה איום גדול לשלום. השנייה זה פקיסטן, השלישית זה סין, אחר כך אפגניסטן, אחר כך איראן, ואנחנו ממקום 6. צפון קוריאה אחרינו. איי, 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 איי. כן, חבר'ה, ככה העולם נראה. ונפלא, זה לא סבבה להיות בדור כזה? מלא אהבלים, איזה כיף. אם אתה חכם, אתה יכול להתענג. מכל מקום, פרעו הביא על עצמו את המכות. מי שלא רוצה להבין בפעם הראשונה, ייקח לו 10 פעמים. אבל זה יעלה לו ביוקר. ביוקר גדול, עד שמתו כל בחורות מצרים ברגע אחד. נו, עכשיו מה תגיד? טבע, מקרה, מגפה? אז איך המגפה מזהה את הבחורים? מה עכשיו תגיד? אין מה להגיד. אחרי המכה הזאת כבר יצא פרעו עם פיג'מה באמצע הלילה ואמר, קומו, צאו מתוך עמי, תעופו מפה, כמו שאומרים, תעופו מפה. נו, לא היה יותר קל בהתחלה עם המטות, בשביל מה לקבל אותם בראש? הראו לך את זה על נחשים, אבל אתה לא רצית.
התכחשת, הכבדת את הלב, לא רצית להאמין, עשית פלפולים, עשית חשבונות, משתלם או לא משתלם להודות. סופו של דבר, הנה אתה רואה מה קרה. אתמול היה ניסיון חיסול בבני ברק. שניים ירו מקטנוע על בן אדם לחסל אותו. אבל הם חשבו שהם חכמים, והם הכינו כרטיסי טיסה למקסיקו. וראה זה פלא. הם הגיעו לשדה התעופה, עצרו אותם. אז התוכנית הייתה תוכנית, אבל הם לא לקחו בחשבון שיש עוד חשבון. יש אלוקים בשמיים, והוא רואה, והוא מחליט מי יתפס ואיך ומתי וכו'. אתה יכול להכין חשבונות רבים, אבל רק דבר אחד, לא הרמת טלפון לקדוש ברוך הוא לשאול אם הוא מאשר את התוכנית. כל זמן שלא קיבלת אישור על התוכנית, יש לך בעיה. כי אם היא נגד התקן, אז אתה לא תעבור. אם השם לא מסכים עם מה שעושים, זה לא יעבור. אם זה לא עכשיו, זה אחר כך. אתמול בא אליי אדם לעצה. יש מישהו שנתפס בארצות הברית, הוא היה שם, תפסו אותו על סמים שהיו אצלו באוטו. הוא אומר שהוא לא ידע. ואז קלעו אותו והוא הצליח לברוח. אחרי 10 שנים, המצב הכלכלי לא שפר, אז הוא החליט לטוס למקסיקו לעבוד. איך שהוא נחת במקסיקו, אחר כבוד, לקחו אותו לבית הסוהר בארצות הברית. התמונה שלו הייתה מוכנה בכל שדות התעופה, שיש להם קשר הסגרה עם ארצות הברית, הפרטים, הכל. לא היה לו כרטיס, לא היה לו דרכון כניסה לארצות הברית, סידרו לו על המקום דרכון, ויזה, על המקום, בשביל להכניס אותו לכלא, צ'יק צ'ק. נו, אז אם אחרי 10 שנים הם לא מוותרים ולא שוכחים, הקדוש ברוך הוא ישכח? הוא צריך דרכונים ומצלמות ומשטרת גבולות? הנשמה שלך שמפרפרת נמצאת אצלו ביד, הוא יכול לעשות לך ככה לסגור כמה עורקים, אתה מקבל התקפת לב ומובל לבית החולים. רמז ראשון, זה המטות והנחש, רמז ראשון. לא מבין, אולי יתקבל גם רמז שני, שלישי לא תמיד בטוח. אבל גם הקדוש ברוך הוא רומז לאנשים, נותן להם כל מיני פרפורים כאלה להבין, כל מיני מעקשים, כל מיני צרות, כל מיני רדיפות, כל מיני דברים, שיתבוננו, שיחשבו, שיחלקלו את מעשיהם. מכל מקום, רבנו יונה אומר בשערי תשובה, כמה רעת המתאחר מלשוב בתשובה. כי כל יום שעובר והוא לא חוזר בתשובה, ליבו כבד יותר. מה שאתמול היה יותר קל, היום יותר קשה. והוא כבר נצרך לחשבונות רבים לעמוד על המצב של אתמול. מכך הולך ומתקשה יותר ויותר ומסתבך, עד שיהיה לו קשה, קשה מאוד לשוב בתשובה. אבל בכל אופן אומר לנו רבנו יונה, ואפילו, ואף אם ירבו לפשוע ולמרוד, ובגד בוגדים בגדו, לא סגר באדם דלתי תשובה, שנאמר שובו לאשר העמיקו שרה. אומר רבנו יונה, בכל מצב, אתה בבור, בתחתית, בשאול,
בתינופת של התינופת, איפה שלא תהיה, והיית בוגד וגורם לאחרים לבגוד, והכל הכי גרוע שיכול להיות, עדיין לא סגר בעדך דלתי תשובה. והאדם יכול לשוב בתשובה בכל רגע נתון, זה יהיה קשה, אבל זה אפשרי. מה עדיף? לחזור עם כל הקשיים, קשיים, שיהיה הכי קשיים, קשיים, קשיים. יותר קשה זה או להיות בגיהנום 1,000, 2,000 שנה, 3,000. מה יותר כדאי? אתמול צלצלה אליי אישה ואמרה לי שיש לה תינוקת או תינוק בן בת 3, 3.5 שנים עם סרטן כבר שנה וחצי. והרופאים אומרים שהמצב הוא קשה ביותר. וזהו. מבקשת לעשות משהו. אמרתי לה תלכי עם כיסוי ראש. מה ענתה לי? אני אשתדל. מה יותר טוב, אני שואל אתכם, לקבור תינוק או לשים כיסוי ראש? יש אמא שלא תשים לשים תחבושת על הראש בשביל שהילד שלה יישאר חי. היא במקרה הייתה סבתא, לא אמא, אבל היא צלצלה כמודאגת. בסוף בסוף אמרתי לה, את מקבלת או לא? נו, יש לי ברירה? אמרתי לה, אבל זה לתמיד. אז היא אמרה, בסדר. תגידו לי, זה לא יותר זול מכל השנה וחצי של היסורים בבתי חולים, ולשבת ליד המיטה, ולראות תינוק מפרפר והולך למות, והשם ירחם, אני לא רוצה לתאר לכם מה יש לו ומה עושים לו, וכל הדבר, לא יותר קל ללכת עם כתר על הראש? איך יכולים אנשים להיות עם קשיות לב? אתם יודעים מה זה? זה לא שקשה להם, הם פשוט מורדים בקדוש ברוך הוא. נכון, אנחנו יודעים שאתה רוצה ואתה מעוניין, אבל קשה לי. מה זה קשה לי? אני לא מבין. הקדוש ברוך הוא אמר משהו. אתם מסרבים לקדוש ברוך הוא, אומרים לו, החיים שלכם תלויים בו. אתם אומרים לו, לא. נראה, תגידו לשוטר שעצר אתכם עכשיו עם פלאפון מדברים, תן לי תעודות. קשה לי להוציא אותם מהכיס. אתה מבין מה אתה מבקש מהשוטר עכשיו שיעשה? תצא החוצה מהאוטו. אז הוא יגיד לו גם, קשה לי לצאת מהאוטו. באותו רגע הוא מבין שיש פה בחור בעייתי או בחורה בעייתית, הוא מצלצל ניידות להגיע. מקיפים אותו עכשיו ניידות, ודואגים להוציא אותו עם אקדחים שלופים, ושמים אותו על הגג ככה, ומחפשים עליו חיפוש, ושמים לו אזיקים, ועכשיו זה הרבה יותר קל ללכת לתחנה. מה זה? זה קליל, זה סקטים ממש. לא יותר קל להוציא את התעודות, אפילו שאתה יודע שתקבל רפורט, לא יותר קל? זה לא נעים לחטוף 750 שקלים, אבל זה יותר לא נעים הביזיון הזה, ולפני כולם, ועוד יכתבו את זה אחר כך בוויינט, ועוד יצלמו אותך, ותשלם, ישללו לך את הרישיון והפרעה לשוטר בתפקיד, ופאפאפאפ, כולה בשביל, הלו! הלו, בשביל הלו אחד, זהו הסיפור. לא היה כדאי לגמור את זה, אתה מבין, בלי להגיד שאתה קשה לך? וזה בשוטר. לקדוש ברוך הוא להגיד לא, לא, לא.
מטר שבעים עפר. לא! קשה לי. וואה, כמה קשה הוא יכול לעשות לך מרגע הזה, שתבין את ההבדל בין קשה שלך לקשה שלו. למה צריך להתעסק עם הקדוש ברוך הוא בדברים לא טובים? הוא כל כך רוצה לתת טוב. תשימי כתר ותראי כמה תקבלי טובות, כמה הבטחות יש בתורה, כמה יש בזוהר הקדוש, שמי שהולך אתם כיסוי ראש זוכה. לא, קשה לי. מה קשה? היא רוצה לראות איך שהיא רוצה לראות. אבל אם זה נוגד את מה שהקדוש ברוך הוא אומר, זה לא טוב, לא טוב מה שאת עושה. בן אדם לוקח תער ומשחית את הזקן שלו. הוא רוצה להיות חתיך. חתוך. הקדוש ברוך הוא אומר, ולא תשחית פאת זקניך. לא להשחית. והוא משחית. 90,000 מלאכים רעים נבראים לו מ-50 שנה של גילוח. 90,000 מלאכים נבראים לו לבנים, טובים, אם הוא מגדל זקן. מה עדיף, שחורים שיקו אותך מכות רבות ונמרצות על זה שהם נבראו על ידך להיות רעים, מה שנקרא משחיתים, או יותר טוב שיברו לך לבנים 90,000 שילוו אותך לדין? לא יותר טוב? וזקן גודל כמו שערות. לא זוכרים בכלל שיש זקן אחרי 3 חודשים. מתרגלים. בהתחלה זה מגרד. אבל זה השכר, כפום צערה אגרה. לפי הצער ככה השכר. מה לעשות? אנשים לא מבינים כמה זכויות יכולים לקנות. באמירת שלום, שאדם מקדים שלום לחברו, הוא לא יודע כמה שכר מחכה לו לעתיד לבוא. בהקדמת אמירת שלום. ומי שלא אומר שלום למי שהיה רגיל לו, נקרא גזלן. תראו כמה אנשים עוברים לידכם מתעלמים כאילו אתם רוח. האגו, אני אגיד לו שלום, אני אגיד לו ראשון, שיגיד לי, אני אגיד לו. וכל אחד מסתכל על השני, אם הוא יגיד שלום, אם הוא לא יגיד שלום, ואופ, מוריד את הראש, כאילו לא ראה אותו, ממשיך. מה עבודה קשה באמירת שלום? רבי יוחנן היה מקדים שלום לכל אדם בשוק, ואפילו לגוי. אף פעם לא הקדים אותו אדם. נו, אז זה פחיתות כבוד? שלום זה שם השם. אדם ששם מזוזה, אומר הרמב"ן, בפתחו, כבר האמין בקדוש ברוך הוא, בבריאת העולם, בהשגחה, בכל, כמה שכר מגיע לו על זה, אם הוא יודע מה הכוונה במזוזה שהוא שם. וכמה עולה פרוטות. אבל אנשים לא יודעים להעריך. באמירת אמן יהיה שמי רבה מברך לעולם ולעלמי עלמיה, יתברך. אמירה כזאת עם כוונה בכל כוחו, אדם כזה יכולים למחול לו על 70 שנה של עוונות. נו, מי נותן פרסים כאלה? מי נותן? שומר שבת כלכתה, אפילו עבד עבודה זרה כדור אנוש, שזה הכי גרוע, אם שומר שבת כהלכה, מוחלים לו על עוונות כמו של דור אנוש. לא שווה. ומה, שבת זה מעצר? תענוג, תפילה ברבים, תפילה בציבור, אכילה, מטעמים, שירה, הכל. חיי משפחה. ש
שקט מכל התשקורת, סוף סוף חשבון בתוך הבית, הסתכלות, מה עשינו, מה נעשה, להתחבר לקדוש ברוך הוא, לתפוס ספר סוף סוף, משהו. מנוחה פעם בשבוע, איזה יופי. הגויים לקחו את זה אפילו עוד יום. ואנחנו המצאנו את הפטנט. אבל מה לעשות? אדם לא יודע, אדם בעיקר ולא יבין, נמשל כבהמות נדמו. אדם הוא בעיקר, נשמה נופחה בו אלוקית, חלק אלוקה ממעל. הוא לא מת, הוא חי לנצח. רק הגוף נטמן באדמה זמנית. אבל הנשמה היא חיה לנצח. אדם בעיקר, והוא לא מבין, הוא ממש כמו הבהמות. כמו שהבהמה לא יודעת מחיי העולם הבא כלום, לא יודעת מסחר ועונש, ככה הוא. אכול ושתו יאמר, וזהו, כמו בעל חי. אז אנחנו לומדים בזכות פרעו אמונה. ורואים שלא משתלם. אפילו אם אתה האדם הכי חזק בעולם, יש לך מעצמה עליונה, תדע לך שהקדוש ברוך הוא יכול לערער את מצבך בן רגע. תשאלו את פוטין, תשאלו את אובמה, תשאלו את מורסי, את מובארק, מעמר קדאפי, סדאם, שלו אותם, הם שלטו בעולם, יא בביי. אבל הקדוש ברוך הוא שולח להם צ'צ'נים, ג'יהאדים, חיזבאללהווים, אל-קאידה, כל מיני שמות של משחיתים, והם מדגדגים אותם ולא נותנים להם מנוחה. וגם פה בצפון, מדי פעם כאילו איזה פגז טועה. מדי פעם ככה, תזכורת. עד שזה יפרוץ. יא בביי. ואתם שמים לב שכל פעם יש כבר תחוף וקבוע רעידות אדמה אצלנו? אתם שמים לב, כן? פעם אחרונה 5.9, קצת לא רחוק. בסוף יהיה פה 10 בסולם ריכטר. כשיבקע הר הזיתים, תקראו בזכריה, הנביא, איי, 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 מה הולך להיות? היום יש הרבה מחלוקות בעם ישראל, הרבה מאוד, כמעט אין חוג, ואין מקום שאין מחלוקות. ואתם יודעים שרעידת אדמה גם כן מחלקת את הארץ לחלקים. אז הרעידות האלה באים להסביר לנו ככה רמזים. הסופה האחרונה באה להזכיר לנו שאנחנו בקיפאון. בקיפאון רוחני, אנחנו בקיפאון. במקום לעלות ברוחניות, קופאים. קופאים על השמרים. 3 ימים אצלנו זה רק היה, מזל. תראו בקנדה כבר כמה זמן, מה המצב שם, כמה מתים, במדינה מאוד מפותחת, ויש לה את כל האמצעים כמעט לסדר הכל. באנטרטיקה נתקעה עכשיו אונייה, שלחו לה, בשביל להציל אותה נתקעו גם הם. יושב בשמיים ישחק, השם ילעג למו. אני אתן לכם רק מבט על בשביל שתבינו. אלה שבאים בשביל חלץ באנטרטיקה זה לא סירת מרוץ. פלטת ברזל ענקית.
אבל אתם ראיתם פעם ילדים שמחזיקים טרקטור ביד ועושים ואתה מגובה 1.70 מטר מסתכל על זה צוחק, כי אתה רואה את הטרקטור קטן ביחס לגודל האמיתי, ואיך הילד ברצינות חופר כאילו וזה. הקדוש ברוך הוא מלמעלה רואה את כל אלה שבאים לעזור לאלה, מתעלף מצחוק. תראה איזה לוקח זה ועושה שטויות הכל, זה צחוק בעבודה. מה אנחנו? אפסים. אפסים. ראינו מה הקדוש ברוך הוא שעושה כמה גלים. יפן הגדולה, יפן, מעצמה טכנולוגית, יבבאי. באו כמה גלים, הקור שלהם הגרעיני, הלך פייפן. כמה מתו רחמנא ליצלן? מי יכול לבלום את הגלים? 4 גלים רק. מי יכול? יהיה הייתי. 250 אלף מתו ככה תוך שניות. נו, מישהו יכול לעצור את זה? הקדוש ברוך הוא צוחק, אבל עדיין מרחם, עדיין הוא מרחם, עם כל משהו מעורר את האנשים שיבינו שהם כבר סתו. הרי היום העולם הוא סדום ועמורה, לא בשיקגו, פה בישראל זה סדום ועמורה. כל שכן אצל הגויים וכו' וכו'. סדום ועמורה. היום סדום ועמורה נמצא בכל כיס של בן אדם. הוא לא צריך לנסוע למדינות, יש לו את הכל באייפון. סדום ועמורה. נו, אתם שומעים כמה ילדים רוצים להתאבד בגלל שחושפים אותם? 1/3 מהילדים נחשפים, חושפים אותם בסרטים שלא מתאימים, ואתם רואים את התוצאות של הילדים והילדות והגילאים והכל. השם מרחם. נו, לאן הגיעו? כשאני הודעתי לפני 20 שנה על פשיטת רגל של החינוך הישראלי והוצאנו קלטת פשיטת רגל, אז זה היה עם סכינים וזה ופה. איפה אנחנו היום? ובקצב הזה מה יהיה עוד 10 שנים? מי שלא מחובר לתורה זה התאבדות, אין לו תקנה, הוא לא יוכל להגיע לשכל ישר, לא יוכל. מה שמנחה אותו זה תאוות, נגיעות, כבוד, שררה, דברים כאלה. שום דבר לא אמיתי. היום יגיד כך, מחר ישנה, תלוי מה משתלם. תראו את המדינאים, את הפוליטיקאים, תראו כמה הבטחות, מה אומרים, מה עושים. וזה לכאורה אלה שיש בידם לשנות. אז לכן כל אחד ואחד יראה שלא יזכה להיות פרעו. כי אם הוא יהיה פרעו, הקדוש ברוך הוא יטפל בו בסדרת חינוך. כדאי לחזור להיות כאדם הראשון לפני החשבונות. למי שיש שאלות, בבקשה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. תן לו שם. כן. ערב טוב רב. ערב טוב. רציתי לבקש ברכה ולשאול שאלה, אפשר? כן. לגבי השאלה, האם מותר לנו לדעת בדור שלנו מי זה הערב הרב
אם בכלל אפשר לדעת מי זה, או שאי אפשר לדעת. מי שמבין רואה את זה. תקרא את הזוהר הקדוש, ותקרא ספר שנקרא הדור האחרון, ותדע לזהות אותם בנקן. אפשר לבד? כן, לבד. כי היום יש כאלה חוזרים בשבילה, ונעת התשובה. תסתכל בדור האחרון. וברכה, יש יהודי אחד שרוצה לעלות לארץ ישראל ויש לה קשיים, אתה יכול לברך אותה שהיא תבוא, בזאת השם. רוצה להיכנס למדרשה גם. וכל פעם יש לה... שמה? סופיה בתנה. סופיה בתנה תזכה לעלות לארץ הקודש מהרה ולהתקבל למקום תורה. אמן. תודה. תן לגברת שמה. קרב את עבדך בסוף, רצונך, שמע ישראל, השם, אלוקינו אל אחד, צדיק השם בכל דרכיו, וחסיד במעשיו. שלום הרב, מה שלומך? ברוך השם. יש לי שתי שאלות. שאלה ראשונה, לבן אדם שלא מאמין, בן אדם שחילוני, שואל אותי, למה צריך דווקא את התורה? אני יכול להיות בן אדם מאוד מוסרי לבד. אני רואה מה טוב, מה פחות טוב. אני יכול להבין את הדברים לבד. לא תגנוב, לא תרצח, לא להשמיץ את פני חברך. למה אני דווקא צריך ללכת אחרי... למה דווקא צריך להיות דתי בשביל זה? אפשר להיות בן אדם טוב גם בלי זה. קודם כל, לא תיקום ולא תיתור, ולא תשנא את אחיך בלבביך, זה הוא לא יכול לבד בלי תורה. הוא ישתדל להיות בן אדם מספיק טוב, לא לפגוע באף אחד. כן, אבל לא תיקום ולא תיתור. זה לא משיגים בשכל, כי אם מישהו עשה לי רע, אני אעשה לו רע. גם לבן אדם דתי זה מאוד קשה לא לקום ולא לתור. מה אכפת לי מה האדם הדתי? הדתי הוא לא קנה מידה, התורה זה קנה מידה. נכון, אבל גם בתורה זה קשה. לכן צריך תורה גם בשביל הדתיים, בפרט בשביל הדתיים. אז זאת אומרת, זה דבר ראשון. הרבה דברים אתה לא תוכל לדעת, גם בין אדם לחברו, מה הדרישות של התורה. זה אחד. שתיים, אתה לא עושה טובה שאתה תהיה בן אדם טוב. לא הביאו אותך בשביל להיות בעל חי טוב. אתה לא כלבלב פודל. אתה באת להיות אדם שמכיר שיש בורא, שמכיר, צריך להכיר שיש בורא, וצריך לדעת שהחיים שלך מתנהלים לפי תוכנית ומטרה, ואתה צריך ליישם את זה. אחד יבוא למפעל, יקבלו אותו לעבודה, והוא שומע מה הדרישות ממנו, והוא אומר לבעל הבית, שמע, בוא, אני יודע מה הכישרונות, מה הכישורים שלי. אני אעשה פה אווירה טובה, אני אצחיק את האנשים, אני אכין להם קפה ועוגות והכל. מה שלא היה לך במפעל, מה זה וסדו עד עתה, אני אדאג שהאווירה פה תהיה 10 ותשאל את כולם, הם יגידו לך שאני הבן אדם הכי טוב. בעל הבית יגיד לו, אני לא פתחתי לא קרקס ולא תיאטרון, אני מחפש עובדים שיצייתו למה שאני אומר, כי יש מטרה למפעל שאני בניתי. אני צריך להוציא מפה קונסרבים. מה, לא צריך תצחיק לי את האנשים? אדרבה, אם תצחיק אותם, זה יפריע להם במהלך העבודה. ואם האווירה תהיה כלילה, אז לא תהיה רצינות. אני רוצה שאתה, אם אתה רוצה לעבוד אצלי במפעל, תעשה מה שאני צריך שתעשה לטובתך. מה שנסכן תקבל. כמה מקבלים במקום אחר, אצלי תקבל כפול. אבל תעבוד. ואם יש לך יתרונות, אני אשמח. אבל זה לא מה שביקשתי ממך. ביקשתי ממך, תעשה מה שאני אומר. הכללים שלי הם הקובעים. ככה אומר הקדוש ברוך הוא לנו, יש תוכנית ויש תכלית. לזה הבאתי אתכם. תעשו את זה, הנה מה טוב. תהיו רק בני אדם טובים, יש לי בעלי חיים יותר טובים מכם. יותר מחונכים, יותר מנומסים. אני אראה לכם בכל בעלי החיים, שיש בהם מידות שאין לכם. מלפנו מבהמות ארץ ומעוף השמיים יחכמנו, ואני אראה לכם
שיונה לא נזקקת ליון אחר, שנמלה לא נוגעת בגזל, שתרנגול מפייס את אשתו, שכלב הוא נאמן, שאני אראה לכם בעלי חיים יותר טובים ממכם. בשביל זה אני הבאתי אותך. אבו, אני הבאתי אותך בשביל שאתה תהיה בן אדם בצלם אלוקים על פי תורת ישראל. אוקיי. השאלה השנייה שלי זה, הרי הקדוש ברוך הוא אוהב את כולנו, גם את הבן אדם הרשע כביכול, גם את הבן אדם הצדיק, וכולנו בסופו של דבר, אחרי שכל אחד מתנקה מהאיסורים שלו בגיהנום, מגיע לגן עדן. משמע, כל בן אדם צריך לעבור גיהנום. אז אם כל בן אדם צריך לעבור גיהנום ובסוף כולנו מגיעים לגן עדן, לשורה התחתונה, למה אני צריכה לשנות את אורח החיים שלי בשביל זה? קודם כל זה לא נכון, וגם אם זה נכון, זה לא נכון. אבל 11 חודש, 12 חודש יהודי יכול להיות בגיהנום. משפט רשעים בגיהנום 12 חודש זה לאלה שהם מחצה למחצה. דהיינו? שהזכויות והעוונות שלהם הם חצי חצי. כמו שאומר הרמב"ן בספר שער הגמול. אבל אלה שהם לא מחצה למחצה, זה תלוי לפי עוונם וכו'. אז יורידו אותם לגלגול או משהו. רגע, ואומר הרמב"ם שיש כאלה שעובדים ונידונים ונחרטים לעולם ולעולמי עולמים. בגמרא אומרת שיש כאלה שגיהנום תכבה ואישם לא תכבה. אז זאת אומרת, זה אומנם מעטים, אבל בכל אופן זה קיים. עכשיו את אומרת, מה אני צריכה להשתנות? הרי כולם אפילו צדיקים עוברים דרך גיהנום וצריכים להגיע על גן עדן, מה זה משנה? זה משנה. קודם כל, נכון שכולם עוברים דרך גיהנום, אבל יש כאלה עוברים בגיהנום ורואים מה קורה, הם הרשעים ממשיכים הלאה. כמו שאת נמצאת ברכבת ועוברת ורואה מה שיש לך בנוב. יש כאלה שמתעכבים קצת לניקוי כליל, ויש כאלה שנתקעים שם על אלפי שנים. לדוגמה, קורח ועדתו, עד היום צועקים בגיהנום, משה אמת ותורתו אמת, ואנחנו בדיים. וזה מדובר על צדיק גדול שהיה בדורותיהם, רגע. אז יש הבדל בין שעה לשנה, לעשר, למאה, לאלף, לאלפיים, ובסוף בגן עדן זה גם תלוי באיזה מדרגה, בכניסה קצת יותר, או בעומק למעלה אצל הצדיקים היותר גדולים וכו' וכו', קרוב יותר לשכינה וכו' וכו' וכו'. וואה, איזה הפרש יש, איזה הפרש. הרי באולם חתונות, אם את יושבת ליד הכניסה, איפה שיש רוח פרצים, והמלצר מגיע רק אחרי שכולם גמרו לאכול, אז נכון שאת בחתונה ואוכלת, אבל זה לא כמו ליד החתן. אתה אומר, אפילו שם יש לי עוד מה לעבוד. וואי, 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 וואי. אפילו שם עוד יש מצב שהורידו אותי למטה, ואני אחזור בגלגול של חתול, וזה אף פעם לא ייגמר. כאילו, אז מתי הסוף? מתי אני באמת הולכת לשבת שם, ולהיות בכיף שלי, ולהגיד זהו, הגעתי לנקודה, מתי שתביני את מה שאמרתי, ולא תצטרכי את כל זה? אני מבינה את מה שאמרת, אבל אתה מבין שכל בן אדם שנכנס לדעת יש לו חששות. לא, אין שום חששות. אני אגיד לך למה אין חששות. כי מה שהחזיק את עם ישראל במשך אלפי שנים, זה התורה. אם לא היה מאגד והמאחד התורה, מזמן היינו מתבוללים בעולם. כי היה לנו אלף ואחת סיבות בכל דור להתבולל ולהתמע בעמים כדי שלא ירדפו אותנו, כי אנחנו רדופים כל שנות קיומנו. ומה שהחזיק אותנו זה התורה שהבטיחה לא מאסתים ולא גאלתים לחלותם להפר בריתי איתם. והפלא הכי גדול באנושות זה עצם מציאותו של עם ישראל. כי עם שנרדף, חוק הטבע אומר שהוא צריך להתקלות. לא יכול להיות שמישהו פספס ולא הצליח לחלות אותנו. הרי הגזרות היו לחלות, לחלות, לחלות. ועם כזה שלא היה לו צבא ולא היה לו כלום ולא שום דבר, איך הוא שרד? זאת אומרת, התורה בלבד והקדוש ברוך הוא שאמר והבטיח מקיימים. אז איזה חששות יש לי להתחבר לעם שנקרא עם הנצחי? אין לי חששות. אני פשוט רוצה שיהיה לי רצף בראש. כן. מה חסר לך שמה? האמת, עכשיו סגרת לי את הפינה. או! זה... תייחת את זה, כאילו... סגרת את זה מקום טוב. עכשיו... מוצאים לי כפיים? כן. עכשיו אני אגיד לך משהו. יש לי קלטת
שכדאי שתראי אותה, כי שם אני מסדר את הרצף מבריאת העולם והלאה עד היותנו כאן, זה הקלטת של, היא נקראת היכל התרבות. הייתי איזה. תחזרי עליה עוד פעם. לייק. כן. שמה זה חבל על הזמן, מסודר, פיקס, אי אפשר להתבלבל. אחרי קלטת כזאת, או קלטת הזום, גם שם אני מסביר בעריכות לאיזה חילוני את ההבדל בינינו לעמים וכו' ולתורות האחרות וכו'. אז דבר כזה כשרואים וזה מסתדר, נגמר הסיפור, אין הרבה שאלות, וצועדים קדימה בכיף. תודה רבה. בהצלחה. רגע, תן ידה לידה שמה. כן. ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב. אני ואשתי נשואים שנתיים בערך, קצת יותר. כן. ואין לנו ילדים, אנחנו רוצים לבקש ברכה. אתה תהיה מוכן לגדל זקן? לא נראה לי. למרות ש... צריך שהילד יהיה לו במה להתאפס? גם אשתי לא רוצה, וגם... כדאי לך, כדאי לך. לא, זה כבד עליי, אגיד לך את האמת. תראה, גבר ואישה, שניהם מגולחים, זה לא... אמנם זה באופנה היום, להיות דומים לנשים, אבל כדאי שהגבריות שלך תבצבץ. הרי לא בכדי הקדוש ברוך הוא נתן לגבר זיפים. בשביל מה הוא נתן לו זיפים? להוריד אותם כל היום. להשאיר אותם. מה אתה מוריד משהו צומח כל הזמן? כדאי לכם, תחשבו על זה רגע ותראה איך זה יסתדר. לא, אולי, אולי משהו אחר. מה משהו? אתה קובע לי מה? לא יודע, ללמוד תורה, משהו. זה כמו שאתה הולך לרופא, הוא נותן לך תרופה מסוימת ואתה אומר לו אולי כדור אחר. מה זה כדור אחר? אני נותן לך דווקא את מה שקשה לך, לא מה שקל לך. כי צריך הכנעה. אם יש הכנעה לפני השם ואוחזים במצווה, אם אתה מוכן לאחוז במצווה, אז הקדוש ברוך הוא יזכה אותך למצווה, שיהיה לך בן זכר בעזרת השם. זה נראה לי כמו דבר בלתי אפשרי לגדל זקן. מה זה בלתי? כי יש קיבוצניקים עם זקן מפה עד להודעה חדשה. יש שחקני קולנוע. גויים, כריסטופר כריסטופרסון. קח דוגמה. באיזה אורך זקן? קצרצר, קצרצר. לא צריך, היא לוחשת לו, אני רואה כל מה שהיא אומרת לו. אתה שומע? קצרצר. לא שסני, קצת יותר. יש זקן דורעי, טיפה יותר, טיפה ככה, שיהיה ככה. משהו שראוי להתכבד בו. אתה יודע מה? כמו גודל השערות שלך. זה ארוך. מה אתה יודע? אז למה לא הסתפרת? בעזרת השם השבוע אני אסתפר. בסדר גמור, כשתסתפר שם, תסתפר גם פה. אז תוכל לברך אותנו? בשמחה, אם יש זקן. תראה, לא ביקשתי מהאישה אפילו כלום, רק שהיא תסכים. דווקא מקפידה על כיסוי ראש, כבר הרבה זמן, בהתחלה היא שמה פאה, אבל... ברוך השם, נו, עכשיו אתה תקפיד על כיסוי הלחי. וכמה פעמים היא גזרה אותה ושמה כיסוי ראש, והתפללה שבזכות המצווה הזאת תהיה לנו... עכשיו אתה תראה שיהיה בעזרת השם לחם מה שאני אומר, ובעזרת השם תיפקדו. תני לו הסכמה, יאללה. אני אשתדל, אני לא יודע. אתה עזוב אותי עם השטויות שלך, לא שואל אותך עכשיו. לא הייתי מוכן לדבר כזה. אתה לא היית מוכן גם לקבל ילד הערב, לא? נכון. זהו, אז אנחנו עושים דיל. מה אתה תפסיד? לא, יש לך את התנאי של השעתיים... לא רוצה לתת לך מה שאתה רוצה. כי אתה יודע שכבר אני לומד את זה בטח. לומד משהו אחר.
האמת שאני לומד הרבה תורה ביום, לפחות שלוש שעות. ברוך השם, אשריך, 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 זכות התורה, תדאג שהצדיק שיצא, יהיה על הכיפק. אבל אתה צריך שיהיה קודם צדיק. לא יודע, אני אשתדל, אני לא יודע אם אני מבטיח, אבל... בכל זאת אני רוצה שתברך. לא, אין דבר כזה. דיל זה דיל. זה יתאים לך, אני אומר לך, לפי מה שאני רואה זה יתאים לך. מניסיון לא, כי אני... עזוב את הניסיון, אתה לא אהבת את זה. אני גדלתי, החזקתי מעמד... אתה כשתראה את הזקן במראה, אל תראה זקן, תראה תינוק, בייבי. טוב, אני אשתדל. לא, אם האישה נותנת אישור, אני מברך. לא, נותנת אישור, אבל אני לא יודע אם אני מאשר. לא, זה לא טוב, אז מה אתה... אתה רוצה בסוף להפסיד את מה שאתה רוצה בעצם? לא רוצה לב. די, אז לך איתי על מה שאני אומר. איך זקן? מאיפה הבאת זקן דווקא? מאיפה שהוא חסר? כולה בן 30, אני גדל... מה זה בן 30? יש כאלה שלא נוגעים בזקן מרגע שהם נולדו. וזו המעלה הכי גדולה שיש. הבבא סאלי אומר, מי שלא נוגע בזקן מאז שהוא נולד, זה כמו שומר הברית. המעלה של זה. הוא היה בן 40, לא היה לו זקן, הבבא סאלי, הוא בכה והתפלל לשם שיהיה לו זקן, וצמח לו בדרך נס בגיל 40. והוא היה מקפיד על רבנים אפילו שמגלחים את הזקן. אפילו ביתר. אתה יודע מה זה זקן? דיקנה קדישה, הזוהר, מדבר על זה הרבה, מה הסוד של זה? לא מתגלח, לא בסכין ואפילו לא במכונה. 100%, אני לא אמרתי לך, אני לא האשמתי אותך בכלום, אני רק אמרתי מה המעלה של זקן. זקן זה רחמים. ואתה צריך שיהיה לך רחמים. ואתה תגדל זקן ובעזרת השם תזכה לבן זכר, לא טוב? טוב, אני אגדל. או! מה השם שלך? לי קוראים אדיר, אדיר בן אסתר, ולאשתי נעמי מרים בת אוריה. אדיר בן אסתר ונעמי בת מי? נעמי מרים בת נעמי אוריה. נעמי מרים בת? אוריה. אוריה? אוריה. אוריה. השם יזכה אתכם לבן זכר מהרה. בזכות הזקן. תהיו בריאים. כן, תן לבחור שם עם הכיפה הלבנה, תעמוד. על חורבן ביתך בזכות נעקד בעולמך סלחנה לעוון עמך בזכות נעקד בעולמך סלחנה ערב טוב, מדברת האישה שאתמול אמרתי לה לשים כיסוי ראש כפי שציינתי, כן? נכון, מה שלומך כבוד הרב, ערב טוב. ערב טוב ומבורך. אני הייתי רוצה לשים את הכיסוי ראש עכשיו בנוכחות כל האנשים האלה ולקבל את המצווה שהדם שלי בעצם יקבל ועלה הסבה. חבל שלא שמת מאתמול, אבל טוב מאוחר מאשר אף פעם לא. מה השם של הילד? יונה חיים בן שירי. השם יזכה אותו לרפואה וישועה מאוצר מתנות חינם ויעתיק את המחלה ממנו לנשיא סוריה אסד בשר אסד אסד בשר תהי בריאה כל טוב כן ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב. והאם הרב יוכל לברך אותי בברכה של בריאות הנפש ובריאות הגוף? תלמד שעתיים בתענית דיבור 3 חודשים רצוף. איך? תלמד כל יום שעתיים רצופות תורה בתענית דיבור 3 חודשים רצוף. תודה רבה, כבוד הרב. מה שמך ושם האמא? אדם בן ציפורה. צריך להחליף את השם אדם. אדם בן ציפורה...
השם יזכה אותך לרפואת הנפש והגוף. אמן. תהיה בריא. כן, הגברת פה. אני ראיתי אותך, אל תדאג. כן. פה השורה השנייה. כבוד הרב, יש מישהי שהיא ברוך השם 9 שנים בתשובה. בעלה בן תורה, לומד כולל בוקר, כולל ערב, היא עם כיסוי ראש, צניעות מלאה כהלכתה. נולד לילד לפני חודשיים, ילד 5, ברוך השם. הוא נכנס ויוצא מבית חולים, יש לו פרקוסים, לא יודעים למה, כל הבדיקות לא מוצאים למה, הביאו לו תרופה. ועכשיו שוב בבית חולים לא מוצאים למה. היא שואלת מה היא יכולה לקחת על עצמה, לקבל על עצמה, שיהיה לו בריאות. שישימו לילד תלית קטן. בסדר, בעזרת השם, אני אגיד. מה השם של התינוק? ישי בן מיטל. ישי בן מיטל, השם ירפא אותו ברפואה שלמה, מהרה. אמן. בשורות טובות. כן, פה הבחור באמצע, תעמוד, תעמוד. ערב מבורך, כבוד הרב. רציתי ברכה להצלחה במשפט. תקבל על עצמך 3 חודשים כל שבת להיות בתענית דיבור מכניסת שבת עד מוצאי שבת. אתה לא מדבר כלום, רק מתפלל, הולך בית כנסת, לומד תורה, ישן, אוכל, מה שאתה רוצה, לא מדבר עם אף אחד. מסכים? זה קשה, אבל זה יותר קל מבית סוהר. בסדר? שומר את השבת כלקטה כמו שצריך, ולא מדבר מילה, גם לא שבת שלום לאף אחד, כלום. בעזרת השם, כן. מה שמך? אסף בן מזל. אסף בן מזל, השם יזכה אותך בדינך. כן. תן לבחור פה. שלום. שלום הרב אמנון יצחק. הכנת לי מחברת, אה? אני, האמת היא, אתה קולט מהר, אני רואה שאתה... ישר כבר ראית אותי והבנת שאני כנראה ערב רב. לא, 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 אתה... שאלה שלי כזאת, נגיד, זה דומה לשאלה שהייתה לך עם הבחורה, היא שאדם שהוא מאמין, שהוא לא מאמין, אבל הוא באמת בן אדם טוב, אבל כשהוא מגיע לשמיים, ובעצם הוא הגיע למסקנה שכנראה אין אלוהים. מתי, אחרי או עכשיו? לא, לא, לא. בעולם החומרי, הוא הגיע למסקנה, אבל הוא בן אדם טוב, הוא עוזר, ואתה יודע, מסתכל על אנשים, עוזר להם, נותן להם, נותן... סבלני, לא דוחף, מצביע להם. אבל הוא נפל בקטע הזה, נגיד, הוא לא מאמין באלוהים, הוא עולה לשמיים, רואה את אלוהים. רגע, הרקע שלך היה דתי בהתחלה. אני בא מבית מסורתי. כן. עכשיו נגיד והוא הגיע, הוא הבין פתאום שכנראה הוא ראה, בדק, אבולוציה, ביוגנזה, אסטרופיזיקה, קוסמולוגיה, כל הדברים האלה. חרבתי איתה מה שנקרא. כל הדברים האלה, כן. עכשיו מה קורה כשהוא מגיע בעצם לאלוהים? מה אלוהים אומר לו? עכשיו תלך לגיהנום? אבל הוא אומר, אלוהים, מה? לא ידעתי שאתה קיים. למה אתה שם את כל השלדים האלה? למה הבאת לי את כל ההוכחות האלה? לא ידעתי שאתה קיים. קודם כל אין הוכחות כאלה. אתה תקשיב, תקשיב לאט לאט. יש סברות כאלה. סברות שנסתרות על ידי מדענים אחרים. מה? אתה רוצה לקרוא רק צד אחד? זה לא נכון, זה נוצרים שרשמו אותך. לא, לא, לא נוצרים, זה מה שחרטטו אותך וזה מה שקרה. בבקשה, אתה יכול להוכיח לי, אין בעיה. יש ספר של דוקטור קפח על האבולוציה. אוקיי. תיקח אותו, תגמור אותו, תבוא אליי עוד פעם ותגיד לי אם יש אבולוציה. רגע,
יש עוד ספרים, אבל בוא אני אתן לך אחד שאני בעצמי עברתי עליו, אני מכיר גם את האיש וכו' וכו'. זה אחד. אבל גם אם טעית, והקדוש ברוך הוא שם לך מכשולים לשיטתך, אתה היית צריך לעבור אותם, כמו בצבא. בצבא שמו לי מכשולים, וביקשו ממני להיות חייל טוב, לעבור אותם. הייתי יכול לעצור ליד הקיר ולומר, איך אני אעבור? הם אומרים, תגיד, אתה נורמלי, אתה חייל או לא חייל? מה חשבת פה? זה פיקניק? יש חומה ויש גדרות ויש קוצים ויש אגמים ויש נהרות, אתה צריך לעבור, אתה צריך להגיע למטרה. מה אתה חושב, שאני אתן לך את הכל ככה על מגש של כסף ואני אטיס אותך? זה כמו שאבא עשיר פעם בא אחת לראות את הבן שלו בטירונות. אז הוא ראה שהם טפסים על ג'בלאות וזה וזוחלים ופה ושם. אז הוא ניגש למחת ואמר לו, סליחה אדוני, אני רוצה להבין, למה אתם מצערים את החיילים ככה וככה? אני מבין ששטח האמונים שלכם פה זה הסביבה הזאת, וההר הזה מפריע לכם. יש לי כסף, אני שולח לפה עכשיו דחפורים, יורידו את הכל, יישרו את זה ותן לחבר'ה לרוץ בכיף. מה אתם נותנים לעלות על הערים? אומר לו, אמנם אתה עשיר, אבל צריך גם שכל. זה המטרה, שיהיה הערים, ואם לא היו הערים היינו ממציאים אותם. צריך לעמוד בניסיונות, זה המטרה. העולם כולו ניסיונות, וצריכים לעמוד בהם. זה נקרא אומר... רגע עולם, על שם העלם. אתה אומר בעצם שהבן אדם עצמו הוא השם, שהוא לא הצליח להבין איזה שאלוהים קיים. בוודאי, כי כל בר דעת, כשהוא רואה איך הבריאה ברואה, את ההרמוניה, את הדברים כולם, הוא לא יכול הרי להבין אחרת שאין פה מתכנן ואין פה מסדר ואין פה שכל ואין פה... אתה... אני נראה לך בר דעת? לאור המסקנה שהגעת, מתבקש לומר שלא. אז זאת אומרת שכאילו... כל המדענים, כן, וכל אלה שאומרים לא. הם לא ברי דעת. לא, מה פתאום? ואני אגיד לך גם למה. למה? לא שחסר להם שכל או IQ או אינטליגנציה. פשוט נוח להם להאמין אחרת. לא לדעת, רגע. כי אם ידעו את האמת, זה יחייב אותם. מה אתה חושב, שבמרץ לא יודעים שתורת ישראל אמת? אתה חושב שבן גוריון לא ידע שתורת ישראל אמת? הרי איתה הוא נפנף באום וקיבל את המדינה פה, את הארץ. רגע. אבל זה לא משתלם לו להניח תפילין. זה מפריע לו בסדר היום. אז הוא צריך אבל לעשות איזו הכחשה. כי אם הוא לא יכחיש, הוא בבעיה. כי הוא יודע מצד אחד כך, מצד שני זה. אז מה הוא מחפש לראות? שדתיים הם לא בדיוק. וזה, זה לא בעצם. זה לא ככה. וזה, אז הוא אומר, אז הנה, אם הם ככה, אז לא נורם. לא, מותק, לא, לא, לא. האמת היא אבסולוטית, היא לא קשורה לאנשים ולא לעדה ולא לעם ולא לכלום. גם גוי צריך להכיר את האלוקים, כי הוא נברא בצלם אלוקים. אז אתה, בוא נניח שעכשיו ניקח את הדוגמה שאמרת, ואמרת שזה בעצם הם רוצים לחטוא. לא, לא לחטוא, הם לא, לא רוצים להתחייב. הבנתי, לא נוח להם. עכשיו נניח, כאילו, זה אבסורדי מה שאתה אומר, וזה כאילו גם משקף על עצמי. למה? כי אריסטו בעצמו אמר שהוא הכיר. אריסטו חי בתקופה מאוד מאוד הבנתי, בסדר, אבל הוא היה גאון הגאונים. נכון מאוד. כן. בוא נניח שעכשיו אני טס במטוס ויש עליי מצנח, ואומרים לי, יאללה, קפוץ, זה קפיצה חופשית. ואני אומר, אתה יודע מה? אני מפחד, מה, אם לא יפתח המצנח, אם יקרה איזה משהו, אז הוא יגיד לי, עזוב, תפסיק להאמין בקרקע, יהיה לך אחלה בחלה. אני לא אפסיק להאמין בקרקע רק בגלל שזה לא נוח לי. הפוך, אותו דבר הפוך, גם... הפוך. אתה צריך להאמין בקרקע כי היא תעצור אותך בסוף. אם בדיוק. לא תאמין בקרקע, אוי ואבוי. בדיוק, אז אני לא אפסיק להאמין בקרקע. אחוז, מה הקשר? אנחנו מאמינים בכל. אבל זה הקטע שכל בן אדם בר דעת לא יפסיק להאמין בקרקע. אני זה שואל, כמו, אני זה שואל... כמו להגיד שאני אפסיק להאמין בקרקע, לא, לא, אין לא, בן לא. אדם כזה. הדוגמה לא טובה, תקשיב. זה חיפוש של האמת אני בעצם. אני אשאל אותך שאלה. אם אתה היית בא לפה הערב ומוצא על המושב שלך 200 שקלים, אוקיי. אחר כך היית נצרח לנקביך והיית הולך החוצה, נכנס לשם והיית מוצא עוד 200 שקלים. היית חוזר לכיסא, מוצא עוד 200 שקלים. יוצא למכונית, מוצא ליד הדלת 200 שקלים. פותח את הדלת על הכיסא שלך 200 שקלים.
מגיע הביתה במדרגות 200 שקלים, ליד הדלת 200 שקלים, פותח את הדלת 200 שקלים. איפה שאתה הולך אתה מוצא 200 שקלים, זה הגיוני? זה טבעי, זה מקרי, זה מה זה? זה לא הגיוני. לא הגיוני. זאת אומרת, רצף אירועים שרוטפים דווקא אותך ומביאים לתוצאה כזאת, שאתה תתעשר בלילה אחת ותגיע לעשרות אלפי שקלים, מישהו פה הניח את הכסף, ידע בדיוק לאן תלך או איפה אתה עלול ללכת, בהכין וזימן לך את הכל מסודר. אוקיי. כן למה... או לא? יכול להיות, אבל למה... מה זה יכול להיות? אמרת קודם, ב... כן. כן, יודע מה... ראית שהתחלת כן. לעשות כבר יכול להיות? לא, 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 לא. כן, מצוין. כי אז יכול מצוין, להתבקש אני משהו. אני איתך. כן. יכול להיות, כי זה עדיין יכול להיות מקרי. זה הקטע. אחוז בוא. אחד לטריליארד, אבל זה יכול להיות מקרי. בוא נניח שמישהו גם עשה את זה. למה אתה אומר... אז אני אשאל אותך שאלה. רגע, רגע, שנייה. שנייה. רק, בוא, למה אתה אומר, זה דוד ישר, ואני אומר, יאללה, בוא נחפש מי עשה את זה. אני לא קורא לו בשם. תקרא לו מה שאתה אתה קורא לו הקדוש ברוך הוא. אל תקרא לו, חס ושלום. תקרא לו הבורא. מה אכפת לי איך קוראים לו? אין לו שמות. הבורא שלי ושלך, מה אכפת לי? זה לא שלי ולא שלך. למה שהוא הבורא? מה, כי זה 200 שקל? לא, כי הוא ברא. הוא ברא. הוא גרם שלך יהיה את כל מה שאתה צריך. דוגמה. בוא תקשיב רגע. בבקשה. דוגמה. אם אני עכשיו לוקח כוס דיו, אתה יודע את זה... רגע, רגע, רגע. מה עשית עם הדוגמה הזאת? איך אתה מתחמק ממנו? אני אסביר לך. כן. קודם כל, הדוגמה הזאת היא דוגמה ליצירת חלבון אקראי, חומצות אמינו. והוכיחו במעבדות שחומצות אמינו יכולות להיווצר דרך מימן וחומרים פיזיקליים אחרים. על החומצות אמינו האלה יש תנאים פיזיקליים שגורמים להם להיווצר במצב הזה, פולריות, דברים חשמליים, שזה גורם להם להיות בצורה הזאת. וזה נעשה בלי תכנון. בלי תכנון. שמעת? בלי תכנון. 200 שקל ועוד 200-207 פעמים, אמרת זה לא אקראי. רגע. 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 כן, כן. זה לא 200 שקל אקראי, אבל בוא נניח שאני חי 1.1 מיליארד שנה, יכול להיות שיום אחד יקרה לי מצב כזה. יכול להיות, יש אדם בסייג גינס, אמיתי לגמרי. לא, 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 בסדר, אני מסכים אפילו, שנייה בסדר, שנייה אני אחת. מסכים. תקשיב, זה הגניב אותך, תקשיב. יו. אדם שנפגע בחייו כן. שבע פעמים ממכת ברק. כן. מתועד, שבע פעמים. כן. אתה יודע מה ההסתברות לדבר כזה? אני אגיד לך מה ההסתברות. אחד לאין סוף, בסדר? עכשיו אני אסביר לך משהו. אם זה ככה, זה מסביר שיש בורא. כי מישהו לא רוצה שימות, אפילו יפגע בו הברק שלו, שבע פעמים הוא יהיה חי. רגע, רגע. רגע, רגע, עכשיו אני אגיד לך עוד משהו, שאם בן אדם לא יכול לחיות בלי מים, בלי אוכל, בלי כלום, בלי, עם אבק ועם זה, ועם המגדלים התאומים על הראש שלו והכל לא יכול להיות, איך ילדה יצא משם אחרי 8 ימים? עוד דבר, איך יכול להיות שבן אדם 9 ימים, כשהיה הצונמי הראשון, איך על קורה הוא חי 9 ימים במים, הרי אם הוא ישן הוא היה צריך ליפול. כאילו, אתה אומר, אני לא יודע איך זה קרה. לא, אני יודע. אלוהים. לא, אני יודע. אז איך? אני יודע. הקדוש ברוך הוא תמיד עושה ניסים. אתה יודע למה הוא עושה ניסים? בשביל שאתה תוכל לראות שיש מי ששולט מעל הטבע. אם הכל היה מתנהג בטבע, היית אומר, איפה אתה מבחין שיש אלוקים? איפה אתה רואה שיש יד שיכולה להתערב בטבע ולהפוך אותו כחומר ביד היוצר? בוא תראה לי מקרים כאלה. אם אני אוכל להראות לך מקרים כאלה, זה יוכיח שהטבע הוא לא טבע. זאת אומרת, יש מי ששולט עליו. עכשיו למדנו פרשת 10 המכות, שבה הקדוש ברוך הוא הראה שהוא יכול להפוך מים לדם, הוא יכול להוציא צפרדעים ושישלטו בכל ארץ מצרים. בוא נחשוב שני אחד על המכות. רגע, עזוב את המכות רגע לפני. אני נתתי לך דוגמה ואתה ברחת ממנה, אני אחזור ואגיד לך אותה עכשיו בצורה אחרת. תקשיב, תגיד לי משהו. נחזור לכוס. אם אני זורק את הכוס, כמה סיכויים בשביל שתצא א'? הרבה מאוד. אם אני... אבל רגע. רגע אתה? זה לא באמת ככה. אבל רגע אתה? אם אני לוקח אחרי שנוצרה א' את הכוס עם הדיו עוד פעם ומשליך אותה על אותה מפה לבנה מם ואני רוצה מם כמה אפשר? אי אפשר. למה אי אפשר?
כי צריך אחרי פעם אחת בדיוק, כי אם לא זה ימחק את האלף ונתחיל מחדש, רגע. ולהביא ליד זה נון, ואחר כך וו, ואחר כך נון סופית, נון סופית, לא נון אותו דבר. הממן לא התחבר עם הפלורל, ואחר כך הפרש, ואחר כך יוד, ואחר כך צדיק, ואחר כך חט, ואחר כך קוף. וכל זה לא יכול להיות, גם עם שבע פעמים שהרעם והברק וכולם יפגעו בך. עכשיו, אם זה לא יכול לעשות, אז המורכבות שלי, שהיא ביליונים של ביליונים של ביליונים תאים, אבל כל אחד ליד השני משמש בהרמוניה למטרה תכליתית, והתחברו ביחד, לא אחד יהיה באקופולקו, ואחד יהיה באנטרטיקה, והשני בוושינגטון וזה, ושיתחברו ויהיו לבן אדם אחד, שזה בדיוק, אנחנו בדיוק עולם קטן, כל העולם הגדול שאתה רואה, כל העולם הגדול, כל חוקי הפיזיקה והכל נמצאים בנו. ממני, מבשרי, אחזה אלוה. יש בי נהרות ויש בי אגמים ויש בי מנופים ויש בי משאבות ויש בי הכל ויש לי זום ויש לי עיניים ויש לי רמקולים ויש הכל יש בי ומחשב הכל כל מה שיש בבריאה הכל נמצא בבן אדם הקטן זה בלי תוכנית להגיד זה לא נורמלי הרי אף אחד לא יעיז להגיד מאלה שאומרים שאבולוציה יכולה ליצור ספר כזה כתוב עם תוכן. לא הרבה, לא אדם, אני הרבה יותר מורכב מהספר. לאין ארוך. אבל שמישהו יהיה בעל עזה להגיד שמרוב אנדרלמוסיה שהייתה בעולם של כל הדברים שאמרת, שנהיה עוד ועוד עוד ועוד עוד ונתחברו לספר עם טורים ושורות וכותרות והכל ודף וחתוך וזה ומסודר והכל ועם כריכה ועם זהב בהתחלה והכל בגודל סטנדרטי וייצאו כאלה ספרים הרבה שונים ומשונים ויכתבו על כל האנושות את כל מה שהיה וזה בלי יד של מכוון ויודע ומבין זה צריך להיות דבילי ברמה שאפילו מגנט לא יכול להגיע לזה בוא נגיד אבל שאמרתי שיש איזה אילוצים פיזיקליים. עזוב את המילים אילוצים. שנייה אחת, מה זה אומר? בעצם אני אסביר לך מה זה אומר אבל. בוא נגיד שיש, רגע. שנייה, אני אסביר לך מה זה אומר, אמור, שמעתי. אני אפתור לך את זה, מה שמך שאני אקרא לך? אופק. אופק. אופק כהן. אופק רחוק או קצר, תכף נראה. עכשיו, אופק תדע, בוא נגיד שיש אילוצים מנטליים, לא פיזיקליים. האילוצים המנטליים הם דואגים שיהיה לך אילוצים פיזיקליים בשביל לדחות את המנטליים, הבנת? אני אסביר לך אבל למה אני אומר כן. אילוצים פיזיקליים. זה, אמרת איך יכול להיות שאני אזרוק את זה ויצא לי א', כן. זה לא בדיוק באוויר, כי אנחנו אמרתי שאילוצים פיזיקליים, זה אומר בשביל הדוגמה שלך למה היא לא נכונה, זה אומר שיותר זה... אילוצים פיזיקליים, זה אומר שאני אזרוק את זה באוויר, וזה יסתדר לאט לאט באות א'. אתה רוצה שאני אפיל לך את התיאוריה שלך בשנייה? בבקשה. בבקשה. תגיד לי, מה היה... DNA 1. מה היה הראשון? DNA 1. כן. DNA 1. זה דווקא הוכחה? לא, לא, רגע, בבקשה. רגע. יש הרבה DNA, יש הרבה DNA, אני יודע מה אתה הולך. תגיד לי, מי זה DNA? מה זה? מי זה? מה זה? בסיסים חנקניים כן. שנמצאים ל... מאיפה הם? עכשיו, זה עוד פעם, זה הביוגנזה. אדוני, תגיד לי מאיפה הם, אני רוצה לדעת מאיפה הם. זה הביוגנזה. מה המילים האלה אומרות? שהחיים נוצרו בהתחלה. אל תספר לי נוצרו. זה ארוך מאוד. לא, אני, יש לי זמן כל הערב. זה ארוך מאוד. לא, אל תתחמק, תענה לי. בבקשה, אני עונה לך, אבל אני אומר לך מה היה קרה בהתחלה. נקודה, לא, נקודת החומר הראשונית. כאילו, נקודה סינגולרית? כן. של המפץ הגדול? כן, כן, כן. מה איתו? אתה, תגיד לי, מה איתו? טוב, תראה, יש... הנקודה הסינגולרית קרתה לפני 13.7 מיליארד שנים. מה, אל תגיד לי זמנים, מה היה? אז מה השאלה? מה היה שנהיה? איך זה התפוצץ? מי התפוצץ? איך הנקודה הסינגולרית התפוצצה? מה זה נקודה סינגולרית? אתה רוצה ללכת... לפני הנקודה הסינגולרית, לפי תורת היחסות של איינשטיין, לא היה זמן. תודה, ומה היה? לא היה זמן. ומה היה? כלום. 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 איך נוצר מכלום יש? יש איזה הרבה תיאוריות. לא תיאוריות.
לא תיאוריות. אמרתי לך מההתחלה זה תיאוריות. זה לא תיאוריה. ידיעה? ידיעה? לא, יש איזה... ידיעה? לא. גם לא. אז מה כן? הרבה סיפורים, בוא נגיד ככה. סיפורים! החלפנו את המילים לסיפורים. אני לא אמרתי שזה תיאוריה. בסדר. יש תיאוריית המפץ הגדול, זה כן. שאלת אותי מה היה לפני כן. לפני כן אף אחד לא יודע באמת מה היה. יפה מאוד, בדיוק. תראה, אני אגיד לך משהו. אז אתה אומר זה אלוהים. אם אני לא יודע מה זה, זה אלוהים. זה כמו שאני אראה... אני אגיד לך למה. זה כמו שאני אראה... אני אגיד לך למה. כמו שאני אראה עכשיו איזה... בוא נגיד, ראיתי איזה חתול דרוס. מי עשה את זה? וואלה, לא יודע. אז זה היה ניב. אני אגיד לך למה. לא, יש הבדל. אני אגיד לך למה. אם ייכנס עכשיו בן אדם, יצביע על החתול, יראה תעודה שזה החתול שלו, וזה השם שלו, והוא מצולם איתו בבר מצווה, והוא מראה את זה לאנשים, ומבררים את זה בלשכת הרישום, ורואים שבאמת זה החתול שלו. בדיוק. יש עכשיו ספק שזה החתול שלו? לא. ואם קוראים לו יניב בדיוק? חוקרים את זה. רגע, חקרו. והתברר שהוא יניב שיש לו את התעודה וזה בסדר. אוקיי. אז זה שסטלבט קודם אמר, מה? יבוא אחד ויגיד יניב, זה, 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 זה. והתברר זה באמת יניב. מה יגיד עכשיו? וואלה זה יניב. וואלה זה יניב. עכשיו תקשיב. לזה חוקרים. כן, כן. הקדוש ברוך הוא תקשיב. אני פשוט רוצה לעשות זה מהר, כי יש... אופק, אופק. תמיד כולם מתי שאני מתחיל לענות להם, הם מהרים. תשמע. עכשיו, תקשיב. מה קרה? הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. הוא היה נעלם. היה נעלם, בסדר? בשבילך הוא היה נעלם. איך אתה יודע? אתה אומר שלא היה כלום. איך אתה יודע שהוא ברא? אני לא אמרתי שהוא ברא, אני רק מספר רגע אמרת, סיפור. הקדוש... מותר לך לספר סיפור, גם אני מספר בקשה. סיפור. אז הוא היה נעלם, אף אחד לא ראה שהוא ברא, לא כלום, שום דבר, כלום. לא משנה, הוא ברא את אדם הראשון והוא כבר דיבר איתו, אבל אתה לא מכיר את אדם הראשון, אז לא ניכנס לזה. והוא אמר לו מה לעשות וכו' וכו', והוא הכניס אותו לגן עדן ואמר לו, אתה לא בסדר, אני מגרש אותך, והוא גירש אותו וכו' וכו', וקין ונתן לו אות וסיבך אותו. רגע. אז הם כן ידעו, והם מסרו את זה הלאה, אבל בוא נגיד שאנחנו לא מאמינים להם, עזוב אותך בעיית, סיפורים כמו האלה מהאבולוציה, עזוב אותנו, אנחנו לא רוצים סיפורים. תקשיב, אבל אחרי 2448 שנה, שחלק מהעולם ידע שיש הבורא, ממה? מזה שהיה האדם הראשון וכו' וכו' ולצאצאיו, המשיכו להחזיק מה שאבא שלהם לימד אותם והכל. והיו חלק שכבר לא האמינו, הלכו לעבודה זרה, האמינו במה שנוח להם וכו'. פתאום נהיה מעמד הר סיני שבו משתתפים כל העולם. ובורא עולם, תקשיב, מדבר ואומר, מה הוא אומר? אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. תקשיב, למי הוא אומר? לא לך. למי שיצא מבית עבדים. עכשיו העם שיצא מבית עבדים והמסרים ששחררו אותם וכנען שפחדו מעם ישראל וכל מי שנמוגו וכו', כולם שומעים שהוא הוציא אותם ממצרים. עכשיו, איך אני יודע שהוא הוציא אותי ממצרים? כי לפני שהוא הוציא אותי ממצרים, הוא שלח את משה רבנו. הוא אמר למשה, תגיד בשמי ככה, שלח את עמי ויעבדוני, ואם אתה ממען לשלח, כך וכך יקרה. וכל מה שאמר משה התבצע. משה לא אומר שזה הוא. משה יודע שאין בכוחו, אין בכוח אדם לשנות את הטבע, נותן זמנים ומועדים, והכל מתבצע. אז השם אומר, אלה יהיו הפעולות כדי שאני אשחרר. רגע. עכשיו, אני שולח לך 1,000 שקל. אחר כך שולח לך 200 שקל. אחר כך אני שולח לך 5,000 דולר. אחר כך אני שולח לך עציץ. אחר כך אני שולח לך כך וכך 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 וכך. ואתה לא יודע מי שולח לך את כל זה, ואתה כל הזמן שואל, מי זה, מי זה, מי זה, מי זה? גם משה שאל אותו, אם ישאלו אותי מי אתה, מה אני אגיד, מה שמו? אמר לו, תגיד, יהיה אשר יהיה. אני אהיה אתכם בגאולה ראשונה, ואני אהיה אתכם בגאולה אחרונה. מי שיהיה אתכם בגאולה ראשונה, הוא גם יהיה בגאולה שאנחנו מחכים עכשיו. טוב, עכשיו אתה שואל 10 תמיהות, מי שלח מי זה? פתאום אני דופק לך בדלת, או שולח לך טפ, ובו אני אומר,
מר אופק, שלום, שמי אלוקים. אני שלחתי לך את האלף שקל בתאריך כך וכך במעטפה עם בול כזה ממקום כזה. את ה-200 שקל שמצאת במקום כזה אני הנחתי לך מתחת לזה. את העצית שקיבלת אני קניתי בחנות זה מצורפת הקבלה. בכך וכך וכך וכך. יש לך ספק עכשיו שזה אני? שהרי אני יודע את כל הפרטים ואני שלחתי. 99. ואין, רגע, אין עוד מישהו אחר שלוקח את הקרדיט על זה. 99% אתה. תודה. זה כבר יותר מהסיפור שהתחלנו עם הסיפורים של האבולוציה. זה כבר יותר. עכשיו, אם יש לי רק 50% סיכוי כזה, כבר כדאי לי להיות דתי. אתה מכיר את הסיפור, כן? לפי... לא, אבל זה לא באמת... לפי פסקל, אתה יודע, לפי פסקל אני אומר, לא לפי אמנו נצחק. למרות שאמרתי את זה בלי פסקל. אבל אני יותר עדיף שזה יהיה אדם חובה. למה זה 50%? אני אגיד לך. אם אתה אומר שאין אלוקים, תקשיב טוב אבל עכשיו. אז אני כבר יודע, אז אני אגיד לך. כן, מה? אני נניח עכשיו שאני משחק איתך 6-6 ואני זורק קוביות. עכשיו, יש כאלה שיגידו שזה 6-6, 5-5, 4-3, 2-1, כל הדברים האלה. שש, שש, כמה אחוזים זה? אני אתן לך 1/36. נגיד. אבל אני יכול להגיד לך מה, 50%, חלק אומרים 6-6, חלק אומרים לא 6-6, 50%. נו. זה 50%? לא, זה לא... למה זה לא 50%? לא, זה לא הדוגמה. הרי יש כאלה שאומרים 6-6, ויש כאלה שאומרים לא 6-6. אני אסביר, זה לא הדוגמה, אני אסביר לך למה. כי זה ממשיך להישאר כמו שזה. 36. אני אסביר לך למה. אני אומר שיש אור. אתה אומר שיש חושך. זה או אני או אתה. האמת היא כמה? האמת היא כמה? 100% נגיד. 100%. והיא תישאר 100%. והיא לא תשתנה גם אם נגיד מה שנגיד, נכון? אוקיי. אבל היות ואני ואתה לא יודעים להוכיח נגיד. נגיד. אני אומר שזה אור. ואתה אומר זה חושך. ושנינו לא יכולים להביא ראיה חותכת. אני אומר לך, אז מה זה? אתה אומר לי, זה חושך. ואני אומר לך, לא, זה אור. תשאל את מי שאתה רוצה, ואין מי לשאול. אז כרגע, האמת נשארה 100%, אבל אתה צודק ב-100% לדעתך. ואני, רגע. לא 100%. רגע, אתה צודק ב-100% בדעתך, תקשיב, לא כלפי המציאות. לא כלפי המציאות, המציאות היא רק 100%. והיא לא תהיה 99. אבל אתה תישאר ב-100% לשיטתך, ואני ב-100% לשיטתי. אבל המסתכל מן הצד אומר, אין 200% פה. יש פה 100% בלבד. אבל הסיכוי של שניכם הוא 50%. הסיכוי, מי צודק? הסיכוי. ברגע שהסיכוי יתברר, זה יהיה 100%. אבל כרגע, בינינו, זה 50%. לדוגמה, יש הגרלה זוכה, או שאני מרים אותה, או שאתה מרים אותה. שנינו הולכים עכשיו לפייס. עכשיו, מי שיקדים, ייקח אותה, ירוויח את הפרס. אבל כרגע שאנחנו מתהלכים לקראתה, סיכויינו שווים. רגע. אבל רק אחד יזכה. זה מה שאני טוען. חכה. עכשיו, אם אתה אומר שאין המשך, בזכותך להגיד שאין המשך, לא משנה מאיזה סיבה. לגביך, אתה מהמר על כל הקופה וחי ככה, ואתה הולך עם זה 100% עד הסוף מבחינתך, ולבחינתך אין שום צד אחר. אני הולך 100% שיש עולם הבא, ולא משנה מאיזה סיבות, סתם מאמין, יודע, לא משנה. האמת היא, אם יש עולם הבא ששאלת, מה יקרה כשתגיע לקדוש ברוך הוא, מה הוא יגיד לך ומה יהיה איתך, הסיכוי... האמת היא 100%, או שיש שם או שאין שם, או שיש אלוקים או שאין אלוקים. זה המציאות, או שיש או שאין. אתה מאמין בשלך, אני מאמין בשלי. כרגע שנינו שווה זכויות, שווה סיכויים, שנינו. עכשיו, אתה אומר כך, אני אומר כך. עכשיו בוא נברר מה משתלם, לא מה נכון. לא מה נכון, אנחנו לא יודעים מה נכון. אני טוען ואתה טוען, לא יודע, מה משתלם עכשיו? אני בן אדם מחפש מה משתלם, הרי לא שאלת אותי סתם. אתה מפחד שבסוף תאכל אותה. אז לכן, בוא נראה מה משתלם. אם אתה
צודק ואין כלום, אז אין שכר ועונש ואין גיהנום ואין גן עדן, ואתה עשית סבבה, אכלת מה שאתה רוצה ועשית מה שאתה רוצה, שלום, נגמרו איקס שנים והלכת. לאן הלכת? לחול, לאבדון, כי אין המשך גם. אז אתה מתעפר בעפר והופך להיות עפר, חול, אבדון. אם אתה צודק בשיטתך, מה יקרה איתי? אותו דבר. כי אתה צודק, אז אתה צודק לשנינו, זה לא משנה מה אני אומר. אז גם אני אלך לאבדון. זה אם אתה צודק. אבל אם אני צודק, ויש שכר ועונש, ויש גן עדן וגיהנום, מי שהאמין ושמר מצוות יהיה בגן עדן, ומי שלא אפילו בטעות ילך לגיהנום, אז אני, במקרה שאני צודק, הולך לגן עדן, ואתה לאן? לגיהנום. לגיהנום. רגע. עכשיו נעשה סיכום מה כדאי. אם אתה צודק, אתה הולך לאבדון, ואם אני צודק, אתה הולך לגיהנום. בכל מקרה הלך עליך. רגע. רק לי יש סיכוי 50% שאני בגן עדן. רגע. אז אפס סיכויים מול 50%, מה כדאי להיות? אבל כמה אמונות יש? לפי האסלאם, אתה הולך לגיהנום. לא הבנת, תעזוב, האם יש בכלל עולם הבא? אבל יש מלא אמונות, אתה לא יכול להתעלם מזה. אחר כך, בסדר, אחר כך תהיה מוסלמי. בוא נגיד שאני... אחר כך! בסדר, זה מה שאני אומר. אם יש אמונה אחת, אתה... לא, אין אמונה אחת, עזוב שטויות. קודם כל, אם יש אלוקים, יש שכר ועונש. אז במשוואה הזאת, אני ודאי משתלם ויכול ללכת מחייך, ואתה צריך ללכת אבל וחפוי ראש. רגע. אבל למה? אתה תלך גם לגיהנום אם יש אמונה אחרת שהיא צודקת, אם יש דת אחרת שהיא צודקת. חכה, עכשיו אם אתה רוצה כבר לברוח לאמונות אחרות, אין בעיה. תשאל את המוסלמים, מה המקור שלכם לדת? התורה והתנך. תשאל את הנוצרים, מה המקור שלכם לדת? התורה והתנך. מי נתן את התורה? שניהם יגידו, משה רבנו. מי נתן לו? יגידו, הקדוש ברוך הוא. אז איך אתם עכשיו שונים מהם? היות ולא בחר בהם השם. תקשיב, אני אסביר לך מה הסברים שלהם. היות והשם לא בחר בהם, הם לא יכולים להשתמש בתורה שלנו ולהגיד שהתורה היא שלהם, כי הם מודים שהם לקחו את התורה שלנו והם שינו אותה. זה כמו הסינים. הם לוקחים עכשיו את הסמסונג שלך, רגע, יעשו סמסונג, הם יכולים להגיד שהם חברת סמסונג? הם אומרים אנחנו סינים שמייצרים סמסונג. אבל אנחנו חיקוי, אנחנו לא אומרים שאנחנו לא מחכים, אנחנו מחכים. עכשיו מה הסבר, למה אתם מחכים? כי זה יותר זול, אנחנו מרוויחים כסף, אנחנו זה, יש לנו חשבון. הנוצרים טענו שיש להם תורה חדשה, ברית חדשה הם קוראים. את הישנה זה שלנו, והם ברית חדשה. מה קרה שהקדוש ברוך הוא פתאום בחר בכם כאילו? פתאום מה הוא החליף את דעתו? מה זה אלוקים כזה שחוזר בו? מה קרה? לא, עצם זה שהוא זרק אתכם לגלות, אז זה סימן שהוא לא רוצה בכם והוא ימיר אתכם במומה אחרת. אבל יש עשרות פסוקים שאומרים שהוא לא ימיר אותנו ולא יחליף אותנו, והוא אמר מראש וקראתי ברית והרבה בריתות והכל הוא הבטיח ולא מאסתים ולא גאלתים, הכל כתוב, לא משנה, הם יפרשו את הפסוקים איך שהם רוצים. ואיך זה שאנחנו יצאנו עכשיו מהגלות ואנחנו חוזרים לארץ הקודש וכולי? נפלה כל התיאוריה שלהם. אז עכשיו מה הם אומרים? חלק מהם אומרים נכון, קודם יבוא המשיח שלכם, כמו האוונגליסטים, יבוא המשיח שלכם ואחר כך יבוא שלנו. אז הם אפילו עוזרים לנו קודם שיבוא שלנו ואחר כך שלהם. אין בעיה, אסור לקחת מהם כסף, אבל הם חושבים שככה הם זה. יש מיסיונרים שעובדים הפוך וכל. אבל אף אחד מהם לא אומר שאנחנו לא המקור. אז גם הדתות האחרות מודות באמיתתנו. עכשיו אני שואל אותך שאלה, למה אתה צריך לקחת חיקוי או מאוחר כשיש לך את המקור? הרי היום כולם מחפשים בעתיקות את המקור ומוכרים את זה באין סוף כסף. למה? כי זה המקור. אבל יש עוד מלא אמונות שלא אומרות שאתה המקור. מה זה אכפתי? בודהיזם, תאואיזם. בוא, תקשיב. זה חרטטיזם. מה הפירוש?
זה לא אמונה באלוקים, זה אמונה בפסל שאתה יצרת. אם אתה רוצה להאמין בזה, אין בעיה, תעשה מזהב, תעשה גדול. הם אומרים שזה מצחיק שאתה מאמין בכלום, כאילו מה, שום, באוויר, איזה מצחיק. שהם יבואו להרצאה, נסתדר איתם. בינתיים אני ואתה כן, אופק. אז יאללה, נקסט. בוא נהיה באופק רחב. בוא נעשה שאלה. איווה, אתה קורא את הספר של דוקטור קפח, ואחרי זה אנחנו ניפגש עוד פעם בסוליקו, או בהרצאה, איך שתרצה. ובעזרת השם אני מאמין שאתה תיתן לי חלק מהשערות שלך, אני אשים לך כיפה וציצית ואתה תהיה משלנו. אתה לא תהיה סינגולרי, אתה תהיה יהודי על הכיפה. כן. יש לי כמה, אני מסכים איתך לגבי הרבה דברים, שאם באמת זה אמיתי ויש אלוהים ויש אנשים שאומרים אין לי כוח, מה אני, למה אתה לא שומר שבת? אין לי כוח, אבל אם אני אגיד לו מיליון דולר עכשיו אתה שומר שבת, אז הוא יגיד כן, מה בבא, הוא יהיה קשור גם למיטה, הוא יהיה קשור. ב-5,000. אז אני אומר כאילו, בקטע הזה אתה צודק, אם יש אמת, אז אמת אחת, כאילו זה לא... אתה בדרך מותיק. לא, אני כאילו אומר שיש קטעים שאתה באמת צודק, זה באמת צריך להיות ככה. אם אתה לא יכול להגיד, מה, אני שומע, אני לא, אני מנסה, אני משתדל, זה שטויות. כאילו זה אומר שאתה רק מקווה, אתה רק מקווה שהוא קיים. אופק, שאתה תכיר את האמת, אתה תקפוץ עליה, חבל לך על הזמן, אתה תהיה מאושר באדם. אבל תעשה מה שביקשתי. עכשיו אני עכשיו אומר, בוא נגיד, בוא נניח שאלוהים קיים, ויש לי איזו שאלה מסוימת. אני יכול להיות שאלוהים, הרי מה בעצם? יכול להיות שיש בן אדם שאומר, אני רוצה להגיע לגן עדן, אני אעשה בדיוק מה שצריך לעשות, למרות שאם הוא לא היה יודע את זה, הוא יכול להיות אדם רע. עכשיו, יכול להיות שאלוהים שם כמה דברים, כמו נגיד, אני לא יודע, יש איזה חוקים מזויים, נגיד, של להתעלל בככה או לעשות ככה, לא יודע, לא מעניין אותי, יש, כנראה הוא שתל אולי דברים בתורה, שבעצם המטרה שלו לראות מי באמת בן אדם טוב, או מי רק רוצה להגיע לגן עדן. אתה מבין מה אני אומר? הוא יכול להגיע לשמיים ולהגיד, וואלה, עשיתי א', עשיתי ב', עשיתי ג', ועשיתי בדיוק מה שביקשת, ואז אלוהים יגיד לו, אתה אדם זבל. אתה מבין? כנראה אתה יכול לפעמים אדם באמת שהוא בן אדם טוב להגיד שהוא מוותר על מצווה מסוימת בשביל שיהיה טוב לגוי, כי יש נגיד הלכות שאומרות שאם אתה רואה שני אנשים פצועים, הטענה שלך היא נכונה, שני אנשים פצועים, תשמע רגע, שמעתי, הטענה שלך היא נכונה ואומר אותה יצר הרע. הסבר? דיינו. מה שהקדוש ברוך הוא אומר זה אמת לאמיתה, והוא מתכוון עם כל הדברים האיומים והקשים שאתה יכול לקרוא ולהבין וכו' וכו'. אין שום בעיה. אבל תדע לך שזה אמת לאמיתה, וחייבים לקיים כל תג שכתוב בה, אפילו שאתה צריך למסור את נפשך ולמות. איך אתה יודע? אמרנו, אם נוכיח לך. לא, בהנחה שהוא קיים. אמרתי. אם נוכיח לך שבמעמד הר סיני הייתה התגלות אלוקית לעיני כל העולם כולו, והקדוש ברוך הוא אכן נתן את התורה, ולא רק שהוא נתן חד פעמי, אלא לפני כן הוא אמר מה יהיה, ואחרי כן עד סוף הדורות הוא אמר מה יהיה, בכל תקופה, בכל זמן, ומה יקרה לעם ישראל ומתי ואיך. יש לי קלטות רק על נבואות שהתקיימו, יש לי כל מיני דברים. יש ניסים ומופתים שהשם זיכה אותי לעשות שהם נגד הטבע, שהם לא הגיונים, לא? אין בטבע דבר כזה, לא מחיים מתים. אדם שמת 20 דקות, עובר, לא יחיה, נכון? לא יחיה. וחי. וכן הלאה, כל מיני מקרים כאלה שזה על פי טבע לא, ואני רק בכוח של הקדוש ברוך הוא ביקשתי. ביקשתי מהקדוש ברוך הוא, אבל כתוב שמי ששומע לו, אז הקדוש ברוך הוא שומע לו, רצון יראה ויעשה, ואת שומעתם ישמע ויושעם. יש לו כללים, מי שהולך בהם יש לו אפשרות לפנות אליו. דברים כאלה זה הוכחה ניצחת בימינו, לא מפעם, לא מספרים, מהחיים אהובים יום יום, שככה זה עובד. והנה הבחור שהיה פה, אם הוא יגדל את הזקן, אתה תראה שיהיה לו בן זכר. האמת היא, אני ראיתי ביוטיוב. ביוטיוב. ראיתי ביוטיוב שנגיד אתה אומר יעתיק את המחלה לפה, גם פה אמרת יעתיק את המחלה לאחמדינג'אד, לא שמתי לב שהם קיבלו איזה מחלה מיוחדת. נכון, אתה צודק, יש כאלה שזה לוקח להם זמן, אצל ערפאת זה עבד יותר מהר, רק שנייה, זה לקח כמה שנים, כמה שנים. הוא מת בשיבה טובה. בשיבה טובה? הוא מת מהמחלה, אבל לא משנה.
עכשיו, אחמד ניג'אט הצודק, יש כאלה שהם הקליפות, למה אני שולח אליהם? כתוב שפוך חמתך אל הגויים, ככה כתוב בפסוק, שפוך חמתך אל הגויים אשר לא ידעוך. אלה שהולכים נגד הבורא יתברך ונגד עמו, שלח את כל החמה שלך עליהם. אבל יש להם קיום, כי רשעים מתקיימים בעולם גם להטעות ולבלבל, כדי שיהיה איזון, איך תהיה בחירה, אם הכל יהיה ברור. אז זה לא בעיה לבחור בטוב, אמרנו שיש ניסיונות, יש עליהם. אז לכן צריך לדעת שכך זה הדברים, לא תמיד. מה אתה חושב שרשעים הם הולכים טיק-טק, אם ככה זה היה ברור? הפוך, השאלה היא תמיד, למה רשעים מצליחים? למה צדיקים נענשים? הבלבול הזה מכוון. הצדיקים נענשים פה כדי לתן שכר טוב שם. הרשעים מקבלים שכר טוב פה על מה שמגיע להם קצת, על חסדים או מעשים טובים, ואת העונש שם. אבל רק מי שיודע שיש עולם הבא, זה מסתדר לו. מי שאין, הוא לא יאמין. אבל אם הוא ידע שאכן ככה הנוסחה עובדת, אז הכל נהיר ובהיר. אז אני מתאמץ עדיין להעביר, כנראה שהם צריכים עוד קצת. תודה רבה. תהיה בריא אופק. מגיע לו מחיאות כפיים. כן, שאלה אחרונה לבחורה פה. נתת לי להזיע, כן. שלום. תן לה. אפשר לקבל ברכה? כן, למה? לי ולאחותי, להצלחה וזימוג. אז תלמדו שערי תשובה שרבנו יונה 3 חודשים רצוף, ובעזרת השם תזכו לזיווג הגון. תעבירי את זה אחורה, התכוונתי, כן. שלום כבוד הרב. וברכה. בקשר למה שאמרת על הבחור ומקודם על הנצרות שהם מתבססים על היהדות, כתוב בעצם בתנ"ך שהשם ייתן בשלב כלשהו ליהודים ברית חדשה. זה כתוב בירמיהו. בנביא, נכון. אז אולי באמת הטענה הנוצרית נכונה? לא, הם השתמשו בפסוק הזה להלביש עליו את מה שהם אומרים. הברית החדשה פירושו שהברית החדשה לא יהיה בה שום ספק, שום מעליהם תהיה ברורה, ונתתי אותה על לוח לבכם. אז זה לא תורה חדשה, היא תינתן בתוך ליבנו, זה אותה תורה, אבל היא תחשב חדשה, כמו שעם ישראל קיבלו את התורה מחדש בפורים, מאהבה, לעומת מעמד הר סיני שהיה ביראה, זה הכוונה ברית חדשה. הבנת? כן. אבל זה כמו שציונות לקחה את השם ציון, והשתמשה בו לעלות את כולם, וקרא על זה ציונות על זה, אבל אין הכוונה שלה בשביל לקיים את מה שהשם רוצה בארץ ציון. אלא בדיוק הפוך, לקחו את זה לכיוון אחר. בשביל לחלן את כולם שיהיו חילונים, ולא שומרי תורה אורתודוקסים. אותו דבר עשו הנוצרים. אוקיי, אפשר עוד שאלה? כן. יש תיאוריה שאומרת שבעצם העולם היה קיים מאז מעולם, שמעתי... כאילו... מישהו שואל בשביל... תיאוריות אין שום בעיה, כן. סיפורים יש גם. מה כן. ההבדל בעצם בין זה לבין התיאוריה שאומרת שאלוהים היה קיים מאז ומעולם? כאילו... אני אסביר. אוקיי. חומר זה נברא. ומעצם היותו נברא יש לו גיל. אוקיי. והבורא לא יכול להיות לו גיל. כי אם היה לו גיל, הוא היה נברא. ואיפה הבורא שברא? הבנת? אם לא הבנת בשידור yeah. חוזר, תצפי בזה שוב ותביני. Okay. הילד לאבא טובה קטניה, זיווג הגון, יוסף צוריאל בן טובה קטניה חזרה בתשובה וזיווג הגון, יעקב ריאל בן טובה קטניה חזרה בתשובה וזיווג הגון, ולילה טוב, אשריכם, הייתם על הכיפק. קדיש, מי שרוצה להגיד, בבקשה. יש כיסויי ראש וציציות למי שרוצה.